ערב טוב. עונג גדול להיות כאן אתכם ביבנה פה הערב, ברוך השם. נכנסנו לחודש אלול. יום הדין הולך ומתקרב במהירות, לפני שאתה מרגיש זה כבר נגמר. כמובן שהיצר הרע ינסה להגיד לך כל יום, אל תדאג, יש עוד זמן, יש עוד זמן. יש עוד שלושה שבועות, אתה יודע מה זה? זה המון זמן לעשות תשובה. אבל תאמינו לי, לפני שתרגישו, זה יעבור ברגע. חז"ל אומרים, העולם הזה הוא כערף עין. מה זה כערף עין? ככה מצמוץ ונגמר. 80 שנה מצמוץ ונגמר. שחיים את ה-80 שנה, זה נראה ארוך, אוף, חיים ארוכים. אבל אחרי שזה מסתיים, כשמסתכלים אחורה, זה נראה כהרף עין. מה זה הרף? שעין מרפא, שריר, מלשון רפוי. למה הקדוש ברוך הוא עשה שעין תמצמץ? שתי סיבות. סיבה אחת, צריך וישרים. העיניים מתמלות, אבק, לכלוך, כל מיני דברים, זה מנקה כל הזמן. אבל הסיבה העיקרית זה השריר. צריך את העשירית השנייה הזאת מנוחה. ההרפאיה הזאת נותנת לו כוח לעוד כמה שניות. עוד פעם, עוד כמה שניות. עוד פעם, עוד כמה שניות. ככה כל החיים. עכשיו תארו לכם שאדם היה ממצמץ בהילוך איתי. ככה, 10 שניות עד שנפתח. היה נופל בוואדי, בנהיגה, או שדורס מישהו. אז הקדוש ברוך הוא עשה שזה יהיה מהר מאוד, שאפילו לא תרגיש שאתה ממצמץ. מישהו פה מרגיש שהוא ממצמץ? עכשיו אתה רואה, מסתכל משהו. אתה הרגשת שמצמצת כבר 50 פעם מהרגע שהתחלתי לדבר? לא. ככה זה העולם הזה, קצר, כערף עין. כמו שאתם רואים, בחוץ היצר הרע חוגג. אלול זה נופל תמיד בתקופה של הקיץ. אב, אלול, תמוז, כל החודשים האלה, אש יוקדת ברחובות. כמה שיותר חם, הבהמיות של האנשים יותר יוצאת לפועל. אנשים מסתובבים ברחובות כמו בעלי חיים, והיצר הרע חוגג. בן אדם בא לכולל, יושב, לומד, יום שלם, 10 שעות, יוצא לרחוב פה ביבנה, מכאן עד התחנת אוטובוס, נכשל באיזה 20-30 איסורי דאורייתא חמורים, שלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, זונים מלשון זנות, זה מביא לידי זנות. אז הוא שואל את עצמו, נו, הנה, כל היום למדתי, 10 דקות הליכה לתחנה או לבית, כבר 30 איסורי דאורייתא. קשה, מייאש. עיקר הבעיה, מלבד האיסור שאדם נכשל בעיניו, זה שזה מוריד ממנו את כל הקדושה. יש לזה תופעות לוואי, השלכות. למשל, אדם למד 70 שנה תורה, 70 שנה בקדושה ובטהרה, הגיע למדרגות גבוהות מאוד של קדושה, עד כדי רוח הקודש אפילו, כמעט כמו נביא, ומוציא ניבול פה אחד מהפה שלו, אומרים חז"ל, קדושה של 70 שנה הלכה, כאילו לא הייתה. 70 שנה של עמל, בנה כזו קדושה, עבר כבר את הבבא סאלי בקדושה שלו. הוציא ברגע של זעם איזה כללה מהפה, איבד את כל הקדושה של 70 שנה. חז"ל מפורש. מה פירוש איבד? לא איבד 70 שנה של לימוד. מה שלמדת אף אחד לא יכול לקחת ממך. כל דקה שלמדת בחייך, עשית ווייר, שלחת כבר את השכר לעולם הבא, ממתין לך שם.
בדרך כלל שכבר שולחים מעברה בנקאית, זהו, אין דרך חזרה. נשלח הכסף. מזהירים אותך, אתה בטוח. ברגע שתלחץ, אין דרך חזרה. זהו. אז מה שקורה, מה שלמדת שלך, אבל ההשלכות, הקדושה שקיבלת, הרוח הקודש, הקרבה להשם, החוזק נגד היצר הרע, כל מה שהיה לך 70 שנה בזמן שלמדת, הכל ברגע ירד לטמיון. אז חצי נחמה, אז לפחות לא הפסדנו את שכר לימוד תורה. לימוד תורה כנגד כולם, טוב, לפחות את זה הרווחנו. אבל מי רוצה 70 שנה לבנות בניין ובסוף ללחוץ על כפתור ולפוצץ אותו? שנייה הוא מתמוטט. לכן כתוב בחז"ל ששלושה הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם כל יום בשמיים. אחד מהם זה רווק שגר בכרך, כרך זה העיר הגדולה, ואינו חוטא. הוא מצליח לשמור על העיניים. לא רק שהוא לא חוטא ממש במעשים עם בחורות, אינו חוטא הכוונה שומר על העיניים, כי אם הוא כבר פוגם בעיניים, אז הוא כן חוטא. מה זה אינו חוטא? שהוא מצליח לשמור על העיניים. עכשיו זה נאמר באיזה דור, לפני 2000 שנה, שלא הייתה בחורה אחת בכדור הארץ שהייתה מתלבשת בפריצות. לא היה כזה דבר. לא היה כזה דבר. אפילו אצל הגויים שרצו לעשות חתונה, היה מופרד. מופרד. היו עושים את הפריצות שלהם, אבל נשים לחוד, לא ליד גברים. מה הראיה? מי יכול להביא לי ראיה מהתנ"ך? מוושתי. וושתי המרשעת. היא עשתה מסיבה לכל הנשים. פרוצה הכי גדולה, אבל אין לה אומץ בפרסיה. ושהחשברוש שולח להזמנה, בואי, כולם שיקורים כבר. כשהגויים שיקורים, אז האמת שלהם יוצאת לחוץ. בואי, בואי, תלכי ליד המתווכחים, איזה נשים הכי יפות. כמו הארסים בשכונה. העיראקיות הכי יפות. לא, לא, מה פתאום, החלביות. לא, לא, התימניות. לא, לא, האתיופיות. לא, לא, האשכנזיות. כל אחד והעדה שלו. מתווכחים איזה בחורות הכי יפות. זה מראה גם על הרמה שלהם. אז גם ככה אלה השיקורים, המלך החשברוש וכל הפמליה שלו, כל אחד ממדינה אחרת שם, הוא שולט על 127 מדינות, זה לא צחוק. אז מתווכחים, אז רוצים כדי עכשיו להוכיח מי הכי יפה, כן? אז הוא אומר לה, בואי תבואי, היא מסרבת לבוא. ועקבות זה נהיה דיון אם להוציא אותה להורג או לא. זאת אומרת, כמה שהיא פרוצה, כמה שהיא רשעית, כמה שהיא אכזרית, הייתה מעבידה את בנות ישראל בשבתות, בכוונה. וכל היהודים היו חרדים. לא היה כזה שמאלנים, קיצונים, לא היה כזה דבר אז. איך אני יודע? אני מדבר רק עם ראיות. רק עם ראיות. מה הראיה? תראו, כתוב שהמן בא לאחשוורוש כדי לשכנע אותו לחתום על הפתרון הסופי. חסל את כל היהודים. אז איך הוא מציג בפניו את הבקשה? יש עם אחד, מפורד, מפוזר, מוזר, הבגדים שלהם שונים, שפתם שונה, דתם שונה. הכל אצלם שונה מאיתנו. אנחנו הגויים, העמים, והם עם מוזר, תלבשים שונה, שפה שונה, דת שונה משלנו. עכשיו, אם זה היה היום, דוגמה, נסראללה היה הולך לנשיא איראן, נוסע עכשיו מלבנון, מגיע לטהרן. אומר לו, ארג'ון, יש לי בקשה בשבילך, תן לי את האוקיי, אני מוריד אל ישראל, צצת אטום. יש איזו מדינה מוזרה, כולם שם מתלבשים שונה, הכל אצלם שונה מאיתנו. אז הוא היה אומר, על מה אתה מדבר? מה? במה הם שונים? מתלבשים אותו דבר, הכל אותו דבר. היום אי אפשר להגיד על עם ישראל, הם שונים, הם מוזרים. יש 20% מהם ככה. מה הם ה-80% האחרים? כמו גויים גמורים. יש הבדל בינם לבין גויים. כך עכשיו ישראלים השכונה, כך ערבי, כך הודי, כך
כל מי שאתה רוצה מאירופה, איטלקי וזה, שים את כולם ביחד, לא בטוח שתדע מי יהודי. יכול להיות שהאיטלקי נראה יותר יהודי ממנו. אי אפשר לדעת. רק כשהבן אדם חי על פי התורה והמצוות, אז יודעים מי הוא. אם הוא שומר או לא, אבל הם יודעים שהוא יהודי, אבל אם הוא לא חי לפי תורה ומצוות, כולו מלא קעקועים, כולו מלא עגילים, תרבות גמורה של גויים, כולו חקיין עלוב, לא שווה גרוש, אין לו שום אישיות משל עצמו, אין לו עמוד שדרה, כל כולו כמו איזה בעל חיים, ראה איזה גוי מלא בקשקושים על הגוף, הולך מיד לחכות אותו, משלם על זה עשרות אלפי שקלים, יש טיפש יותר גדול מזה? זה נקרא השפעה חברתית, היא הורסת את האנשים. לא סתם דוד המלך התחיל את ספר תהילים באשרי, הוא נתן רשימה של אשרי האיש, והוא מסיים את הפסוק ב ולא ישב במושב לצין. מי שזכה לא לשבת עם הליצנים, עם כל הטיפוסים למיניהם, יושבי קרנות, אשריו של האדם הזה, הוא לא הולך בעצת רשעים, לא עומד במקומות של רשעים, לא יושב עם ליצים, טוב מאוד. אדם כזה, למה דוד המלך מתחיל את הספר הכי חשוב בהיסטוריה אחרי התורה? יש את התורה, חמישה חומשי תורה, והספר הכי קדוש אחרי זה, זה תהילים. בלי זה אין עם ישראל, מה? כל התפילות, כל זה משם. גמרות, הלכות, הכל בא מתהילים. כל הניסים, מה שקורה, זה. אז כשאדם בא לכתוב ספר, במיוחד ספר שישאר לדורי דורות, לנצח נצחים, שהוא הדבר הכי חשוב ביהדות, אחרי התורה עצמה, אז הוא חייב לפתוח את הספר במשפט קריטי, משפט מפתח, מה שנקרא ישר פותח בפצצה. למה? כדי לקבל את האטנשן, את התשומת לב של כולם. כשאתה פותח בפצצה, שער הדרשה, כולם כבר קשובים. זה מזכיר לי שפעם אמרו לי, יש איזה אחד נפטר בפילדלפיה. אני גר בניו יורק, ערך שעתיים וחצי נסיעה לפילדלפיה. יש איזה אחד ישראלי נפטר, והיום זה השיבה שלו. עושים בבית כנסת סעודה, יהיו 150, 150 איש, כמעט כולם חילונים מחללי שבת. כמעט כולם. אתה יכול לבוא לדבר? בטח, מה, דבר כזה לוותר? אני בא. אמרו לי, הרב החבדניק, יש שם איזה רב חבדניק, בן 70 בערך, הוא הרב של הבית כנסת, הוא ידבר 5 דקות ככה לזכר הבחור הזה שהיה מתפלל שם בבית כנסת, ואתה תיתן את הדרשה. טוב, הגעתי לשם, כמו שפה יש שולחנות ארוכים כאלה מקבילים, בדיוק ככה היה. רק מה ההבדל היחיד שם היה אוכל כיד המלך. מאכלים, מה לא היה שם. וישבו שם 150 חילונים, ככה, אחד מול השני, ופה אחד מול השני, ואני פה. והרב החבדניק פה, ואני יושב לידו, והוא קם ככה לדבר כמה מילים לעילוי נשמת הנפטר, ואני יושב לידו, ואני מסתכל עליהם, אף אחד מהם לא מסובב את הפרצוף אליו בכלל. כאילו הוא לא קיים. ממשיכים לדבר, רעש, המולה. אמרתי לכם, כמעט כולם שם היו חילונים. מה אכפת להם עכשיו ממנו? אז אני כבר מיד לומד דבר מתוך דבר. אמרתי, אם הזקן הזה, זה הרב של הבית כנסת, הם לא מתייחסים אליו, אני קל וחומר. סתם באתי עד לפה, שעתיים וחצי, נסיעה לכל כיוון. בזמן שהמסכן הזה מדבר, ואף אחד לא מתייחס ולא מסובבים את הפנים, ורעש, איזה בושה, רעש. אמרתי, אני חייב להשתיק את החצופים האלה מיד בשנייה הראשונה. אם לא, באמת סתם באתי עד לפה. אחרי שהוא סיים, התיישב, המערך אמר, הרב מזרחי, בבקשה, מהסקרנות נתנו לי איזה חצי מבט, וחזרו לנגב חומוס ובירות. קמתי, אמרתי, רבותיי, אני באתי מרחוק היום כדי לשאול אתכם שאלה אחת חשובה מאוד. אז נהיו סקרנים. חלק הסתובבו. מה השאלה החשובה? אמרתי, מי לדעתכם יותר גרוע בעיני בורא עולם?
מי שרוצח אנשים או מי שמחלל שבת. שנייה נהיה דממה. אבל המבטים שהיו צוחקים ומחייכים, מיד התחלפו למבטי זעם ותדהמה. מה? היא כאילו, מה? מי זה המשוגע הזה? מאיפה הוא בא? הסתכלו עליי ככה כולם, פתאום איזה אחד אומר, מה? מה, אתה משווה בין מחלל שבת לרוצח? אמרתי, אני לא, מה, מי אני בכלל? אני רק באתי להגיד מה כתוב בתורה. אם אני אוכיח לכם בשעה הקרובה שמחלל שבת הוא פי אלף יותר גרוע מרוצח, מה אתם אומרים? אז כבר עכשיו הם לגמרי סקרנים. התיישבו שם, יש את הדרשה הזאת ביוטיוב, מי שמבין אנגלית. כדאי לכם לראות את זה. התיישבו שם, שקט מוחלט, שכחו מהאוכל, ואיך אומרים, קראתי להם את הצורה לאלף חתיכות. שעה וחצי של אלטילריה כבדה, ואני לא מגזים, חצי מהאנשים שם התחילו לבכות. היה יורד להם דמעות. פעם ראשונה בחיים שלהם הם הבינו מה זה להיות מחלל שבת. תראו, נשים, גברים, יורד להם דמעות, עמומים. סיפרתי להם סיפורים קצת על השואה, מה היהודים עברו כדי לא לחלל שבת. יודעים, דברים הנכנסים אל הלב. וזה המציאות, שאתה רוצה לפתוח את הדרשה, איך תקבל תשומת לב? תפתח בפצצה. לא משנה, שערוריה, קונטריברסיה, לא יודע מה. העיקר שאנשים עכשיו באו לשמוע. אין לדבר דברים משעממים בעשר דקות הראשונות, יתחילו לקום לך ולצאת. אנשים עוברים לטלפונים. אז ככה דוד המלך עכשיו רוצה לפתוח את הספר הכי חשוב בהיסטוריה אחרי התורה. אז הוא חייב לתת משפט מפתח. אז למה דווקא הוא בחר במשפט הזה? למה? כנראה שזה משפט חשוב מעין כמו. התשובה, כי דוד המלך ידע, מה שהיום כבר כמעט כולנו יודעים, שהאדם הוא תוצר של הסביבה. איפה שתגדל, עם איזה אנשים תחיה, ככה תהיה. תגדל עם עבריינים, תגדל עם גנבים, תגדל עם סוחרי סמים, עם אנשים מקושקשים בכל מיני קשקושים מטומטמים על הגוף, עם תספורות של גויים, עם ג'ינסים, עם חורים. בקיצור, הרלם תהיה תוצר של הרלם. תגדל בירושלים עיר הקודש, במקום של אנשים גדולים בתורה וביראת שמיים, מי שם מקשקש על עצמו? מי מתלבש שם כמו גוי? מי שם מקלל ברחובות? מי שם מוכר סמים לילדים? ברוך השם אין את זה שם. כולם עם גמרא ביד, זה הולך, זה בא, זה נכנס לתפילה, זה יוצא, זה יצא מהמקווה. מקום של חסד, מקום של אהבה, מקום של תורה, קדושה. מלא הודעות על הקירות, הרב הזה, מחר הרב ההוא, מחר... אתה חי שם כמה שנים, אתה נהיה בדיוק כמו הצדיקים שם שגרים. תחיה עם פלגמטים, תהיה פלגמט. תחיה עם צדיקים, תהיה צדיק. אין חוכמות. תבוא לישיבה טובה, לכולל טוב, למקום של מוסר, מקום שמלמדים אנשים מה זה החיים, איך לחיות, איך להתנהג, איך לתקן את המידות, לא רק ללמוד כמו טוקי, זוכר גמרות בעל פה. ואני אביא לך גויים, יש גויים עם זיכרון פוטוגרפי, תן להם את השס, תוך שלושה חודשים ידקלמו לך את כולו בעל פה. אז מה זה אומר? הוא נשאר אותו חמור, אותו בעל תאוות, אותו שטויות שיש לו בראש, נשאר לו בראש. זה שזוכר את הדפים, זה לא... גם אצלנו יש אנשים שיודעים הרבה תורה, אבל תראה איך הם מתנהגים. נשארו חמורים, לא השתנה אצלם כלום 20 שנה. בדיוק אותו דבר. אותו עצבים, אותו צפצופים ברחובות, פותח את החלון, עושה כל מיני תנועות מגונות לאנשים שחתכו אותו בכביש, לא יודע מה. הכל בשקר, הכל בהונאה, ברמאויות, בדרכים, במה שנקרא תחמנות. זה, אומרים, יא, זה תורה וזה התוצאה של התורה. 20 שנה אתה בישיבה וכך אתה מתנהג. אנשים לא מצליחים להבין כזה דבר.
לפעמים אתה רואה את זה, אתה לא מאמין שזה ייתכן כזה דבר. פעם איזה אחד שלח לי אימייל, אומר לי, אני אגיד לך מה אני מוכזב. מה? ממה הוא מוכזב? אתה אמרת שמי שחוזר בתשובה ונכנס ללמוד תורה, התורה משנה את הבן אדם. ואני עשיתי איזה ביזנס עם איזה חסיד אחד, גנב אותי, עשק אותי, יותר גרוע מגוי חילוני החסיד הזה. אם ככה, כל מה שאתה אמרת על התורה וזה הכל שקר. אז עניתי לו, תראה, זה שיש אחד ששרח ועושה דברים וגנב, זה הרי נגד התורה. התורה כתוב שאסור לגנוב, ואסור להונות, ואסור את כל הדברים האלה. זה שהבן אדם עשה משהו נגד התורה, זה אומר שזה התורה? להפך, תלמד ממנו איך לא להיות. תסתכל על אלה שלקחו את התורה ברצינות והשתנו. נכון, תשובה טובה? מסתבר שלא. הוא נתן לי מה שנקרא נוקאוט. הוא אמר לי, כן, זה ברור. אבל כל מה שאתה אמרת בדרשה הוא לא נכון. כי אתה אמרת שאם אדם מושחת מתחיל ללמוד תורה, התורה משנה אותו. מהאור שבא, מחזירו למוטב. אז אם הבן אדם הזה, כל החיים שלו לומד תורה, והיה בישיבות מגיל אפס, והוא יצא כזה נוכל וגנב, סימן שמה שאתה אמרת שהתורה מתקן את האדם ומשנה אותו, ועושה אותו אדם יותר ישר ויותר טוב ונעים הליכות ובעל מידות, זה לא נכון במבחן המציאות. כי הנה לך בן אדם בן נגיד 50, 40 שנה בתורה, ונוכל הכי, הכי גרוע, הגדול שיש. לא השאיר לי פרוטה, הכל הוא גנב. מה עכשיו תענה לו? קושייה חזקה, לא? התשובה לקושייה הזאת היא, יש הרבה אנשים שכלפי חוץ נראים בני תורה, נראים חרדים, כובע שחור, ציציות בחוץ, חולצה לבנה, כל אצלם נראה חרדי למאדרים. אבל הפעם האחרונה שהם ישבו ולמדו יום שלם תורה היה לפני 40 שנה, שהם היו בבית ספר, בכיתה י' י' א', שהם היו בישיבה. מאז הם הלכו לעבוד, הלכו לביזנס, זה נהג אוטובוס, זה חיית, זה ככה, זה נהיה, אני יודע, כל אחד זה עבודה שלו, זה נהג אמבולנס. ונכנסו לחיים מעורבבים עם חילונים מהבוקר עד הלילה, שומעים אותם, מתעסקים איתם, יושבים איתם, אוכלים איתם, צופים בדברים שלהם, וכמובן הביאו לעצמם את המכשיר התמה והם כל היום בפנים. ועכשיו אתה שואל אותי, איך זה שהתורה לא משפיעה עליהם? לא, מה התחלת? זה שאדם היה פעם קדוש בגיל 17, 18, בזמן שהוא התעלה וישב, זה לא אומר שבגיל 50 הוא יישאר ככה. גם אדם שהלך למכון כושר ועבד שנתיים על עצמו, משקולות כל היום, הוא נראה היום הר אדם, תן לו 20 שנה שהוא לא יבוא למכון כושר ותראה מה יהיה ממנו. חבית אמבה, זה מה שיהיה ממנו. מכירים את החביות אמבה? זה מה שיהיה ממנו. פעם היה מר עולם, כל מי המים, מה? ועוד ישמין ועוד זה, כבר אין עליו שום רושם שום פעם היה מתאמן. מי שהיה פעם צדיק או ירא שמיים ועכשיו הוא 30 שנה בחילוניות, ברחובות, יש לו טלוויזיות, מסכים, כל מקום, מחשבים, זה. התומה השתלטה עליו אחרי יומיים, אתה מדבר איתי אחרי 30 שנה? מה הראיה? תסתכלו על כל ישיבה שיש, כל ישיבה. תראו איך הבחורים נראים יום לפני היציאה לבין הזמנים. עריות, על כמה חודשים שעכשיו ישבו ולמדו כל יום, עריות. חיילי השם, ותבואו ותראו איך הם נראים יום לפני תחילת הזמן החדש. 40, 50, 60 אחוז ירידה רוחנית בתוך שבועיים וחצי, שלוש. חלק מהם כבר נראים כמעט כמו חילונים. למה? מה קרה? בן אדם למד 4 חודשים רצוף, שבועיים הוא ברחובות. תראה מה נהיה ממנו. למה? ברגע שהבן אדם הפסיק שבועיים ללמוד, יש נפילה
דרסטית ברמה שלו. לא סתם כתוב על התורה והגית בם יומם ולילה. זה לא סתם. כי לכאורה היית אומר, תראה, אני אין לי זמן כל יום ללמוד. אני איש עסוק. יש לי משרדים, אנשים. היית אומר, מה אני אעשה? שישי אני לא עובד, שבת אני לא עובד. ביומיים האלה אני אלמד כל היומיים. חוץ כמובן מהתפילות והסעודות. לא הולך לישון, לא כלום. אני אלמד מספיק ביומיים האלה יותר ממה שהייתי לומד כל השבוע. לדוגמה, אם כל השבוע הייתי לומד שעתיים כל יום, שעה בבוקר, שעה בערב, והגית בם יומם ולילה, 5 ימים זה 10 שעות. עוד שעתיים יום שישי, 12 שעות. ועוד שעתיים שבת, 14 שעות. הנה, אני ביום שישי אחד כמעט כבר עשיתי 14 שעות. ולמחרת שבת, עוד 10 שעות. אחרי שאתה מוריד את התפילות והסעודות, למדתי 24 שעות ביומיים, זה יותר טוב מאחד שלומד שעתיים כל יום. נכון? לא נכון. לא נכון. למה הדבר דומה? אדם שהרופא נתן לו אנטיביוטיקה לשבוע ימים, 2 ביום, יש כאלה, חבילה, 2 כל יום. והוא ביום הראשון לקח את כל החבילה, ואחרי זה 6 ימים לא לקח כלום. מה יקרה לזיהום? הוא לא יתרפא. להפך, הוא יכול למות גם. כך 14 כדורים ביום אחד, 500 מיליגרם, יכול למות פתאום. לא יודע מה יקרה לו, אולי אמבולנס יקרה, יכול למות. אם הרופא אמר 7 ימים, זה חשוב, כי ההתרפאות זה תהליך. אתה נותן מכה אחת לזיהום, אחרי כמה שעות עוד מכה, עוד מכה, לאט לאט גם המוח מתרגל. או, יש פה עכשיו חיידקים שנלחמים בזיהום. הרי אתם יודעים איך המוח עובד. המוח, בתוך הראש שלך, זה כמו קברנית, כמו טייס, כמו אחד שמנווט אונייה. עכשיו, הטייס, לטוס הוא יודע. אבל אם לא ייתנו לו נתונים איפה לנחות ורוחות וכל מה שיש מסביב, המטוס יתרסק. זה לא מספיק לדעת לטוס. אז הוא צריך לקבל נתונים. שולחים לו נתונים, גם לפני הטיסה, גם במהלך הטיסה, רוחות, מערבולות אוויר, עוד מטוסים באוויר, לכן לפי זה הטייס יודע לנווט. אותו דבר המוח. המוח הוא מחשב הכי מתוחכם שהיה אי פעם בעולם. אין מחשב יותר מתוחכם ממנו. הוא עובד ביחד עם העיניים ועם האף ועם חושי הטעם, ויש אלפי קולטנים בתוך הלשון, שיש כל כך הרבה טעמים, והמוח מיד מתרגם מה זה. גם אם אתה סוגר עיניים, עכשיו ישימו לך משהו, אתה ישר יודע שזה לימון. שימו לך משהו אחר, אתה תדע שזה משהו אחר. זאת אומרת, אתה רואה המוח הוא מחשב מאוד מאוד מתוחכם, אבל המוח מגיב בהתאם לאינפורמציה שמכניסים בתוכו. אם אתה מכניס למוח שטויות של חילונים, הוא מגיב בהתאם. אם אתה מכניס לו את דברי חז"ל הקדושים, הוא מגיב בהתאם, אין הפתעות. ויש עוד דבר, גם בענייני רפואה, המוח מגיב לפי מה שמלמדים אותו. המוח זה כמו טוקי, מה שאתה אומר לו זה מה שהוא יגיד. תגיד לו שבת, יגיד שבת, תגיד לו כיפור, יגיד כיפור. מה הטוקי מבין? הוא רק חוזר אחריך כמו טוקי. המוח אותו דבר, למשל, אם עכשיו תראה בן אדם שמתכופף להרים איזה משהו כבד, ככה איך שומרים את זה, איי, נתפס לי הגב. ראית את זה עכשיו, נלחצת, מזל שזה לא קרה לי. גם אני הרמתי את הדבר הזה לפני שעה. אבל המוח נכנס עכשיו למצב של מצוקה, של הגנה. מה פירוש? להרים דברים כבדים זה מסוכן. מסוכן, יכול לגרום לנזק עצום. אז מה קורה עכשיו? פתאום המוח שולח לך כאב וגב. מה זה? אני בחור צעיר וזה, אני בקושי זז מהכיסא, לא יכול לקום, לא יכול להתכופף. מה זה הדבר הזה? זה נקרא התראת שווא, false alarm, התראת שווא. מה נעשה עכשיו? צריך לתכנת את המוח מחדש. לתכנת אותו מחדש. איך מתכנתים אותו מחדש? מדברים אליו. כמו ששני אנשים מדברים זה לזה. אתה מדבר לבן שלך עכשיו, מנסים לשכנע אותו לחזור בתשובה, להפסיק עם השטויות, אז אתה מדבר אליו דברים של טעם.
והוא שומע ושומע ושומע, ולאט לאט מפנים. אחרי תקופה, פתאום תראו אותו בבית הכנסת, מתחיל לקום לתפילות. מה גרם? הדיבורים. הדיבורים, הכלי הכי חזק שיש לאדם בעולם זה הפה שלו. החיים והמוות ביד הלשון. דיברת לעניין, הילד חזר. דיברת לא לעניין, עוד יותר התרחק. הייתם מאמינים שאם אתה מדבר כמה ימים עם המוח שלך, פתאום הולך לך כל הכאבים? בלי כדורים, בלי פיזיותרפיה, בלי כלום. מה אתה אומר לו? מוח יקר, מה אתה בלחץ? אני בחור צעיר, אתלט, עושה ספורט, רזה, אין לי שום בעיות, שרירים בסדר, עמוד השדרה חזק, למה אתה בלחץ? אין לך מה לשלוח כאבים לגב. תירגע, הכל בסדר. מספיק עם הכאבים, סתם אתה בלחץ, אתה בפניקה סתם. ככה אתה מדבר כמה שבוע, שבועיים, שלוש, הלך הכאבים. בלי רופא, בלי כלום. מה קורה? מוח שומע ומגיב בהתאם. אותו דבר עריות. אדם שמדבר דברי זנות. כמו נראה, זה ידידה מהעבר. ידידה. מדבר דברים לא צנועים איתה. מה קורה למוח? המוח, בורא עולם תכנת אותו, שאם אדם מדבר עם אישה דברים לא צנועים, זה רגע לפני שהם צריכים לעשות את המעשה. ועם מי הוא אמור לדבר את זה? עם אשתו. דבר עם אשתו, אשתו מותרת לו. דבר איתה עכשיו שהוא רוצה להיות איתה, והיא מדברת שהיא רוצה גם מסכימה וכו'. אז זה נהוג בין בעל ואישה. המוח לא יודע שיש אנשים פרוצים שמתנהגים כמו בעלי חיים בשדה. ברגע שמתחילים לדבר את הדיבורים האלה, הוא מעורר את התשוקה. אז חז"ל אומרים לך, תשמע, תיזהר מאוד מאוד. אסור לשמוע דברים מסוימים, אסור להביט בדברים מסוימים, אפילו ללכת לגן חיות ולראות את הבהמות מזדקקות זו לזה, גם זה אסור. למה? כי מיד המוח נכנס למוד הזה. אתן לכם עוד דוגמה. היום כל בן אדם שני שבא לפקוט לי אחרי הדרשות, או באימיילים או בטלפונים, כולם כמו תקליט שבו. בוא נרב, אני בדיכאונות, אני בלחצים, אני לא יודע מה קורה לי, הרי ידיים שלי מזיעות, יש לי רעידות בכל הגוף, התקפי חרדה, אני בלחצים, אני כבר כמה זה, לא יכול לעבוד יותר, לא מתפקד. מה זה? מיליונים של אנשים בעולם ככה? כשאני הייתי ילד, למי היה התקף חרדה? מי בכלל ידע מה זה? לפני 40 שנה מישהו ידע מה זה התקף חרדה בכלל? לא זוכר שפעם אחת שמעתי את הביטוי הזה אי פעם, באף מקום. היום כל אדם שני, התקפי חרדה, דיכאונות, לחץ, עצבים, חוסר תפקוד, ולכן חצי עולם רץ לעשן גרס. איך זה שכמעט כל בן אדם שני הוא מסומם היום? התשובה, הם לא יכולים להתמודד עם הלחץ של החיים. אני אשאל לכם שאלה, מה קרה שכמעט כל אדם שני הוא עם התקפי חרדה? מי יכול לענות לי למה? מה השתנה בלפני 50 שנה להיום בעולם? טכנולוגיה. איך זה קשור לטכנולוגיה? הכל מהר. בוא נגיד, לפני, התקפי חרדה התחילו עוד לפני שהמציאו את הטלפון. כבר היה לפני 20 שנה. זה התחיל כבר, אז. או, אמרת נכון, סרטים. הסרטים האלה הרסו את העולם. מצד אחד אדם יושב שעתיים, נהנה, אקשן, יריות, מכוניות, קפיצות, לא יודע מה, אגרופים, קראטה, כל מיני עניינים. והוא יש לו כאילו כמו סם, שעתיים של מה, ככה אטרקציה, וחוזר לשגרה. רק מה הוא לא יודע? כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אמרתי לכם, המוח זה מחשב שמנווט את האדם. עכשיו המוח, יש לו התנהגות מסוימת בזמן של טראומה. אם היה עכשיו מלחמה, אנשים מתים לידך, אז המוח מגיב בפרנויה. למה? כי יש עכשיו אלימות. אתה רץ מהר, מתחבא, אתה נכנס ללחץ. המוח לא יודע להבדיל בין טראומה אמיתית לטראומה בסרט. זה בשבילו בדיוק אותו דבר.
עכשיו, אדם הרגיל, בזמן שחשבוך הוא בראת העולם, לא היה אמור לראות 500 אלף מקרי רצח בשנה. ולא היה אמור לראות אגרופים וביתות, ואנשים זורקים אותם מהחלון, ומטוס מתרסק. ככל שאדם רואה יותר את הדברים האלה, או סרטי מלחמה, וחיילים מתפוצצים, והראש שלו נקרעת, והיד נתלשת לו, וכל מיני, אני יודע מה יש להם בסרטים שלהם. ככל שאדם רואה יותר את הדברים האלה, המוח עכשיו משוכנע שהבן אדם הזה באמצע קרב, בשדה קרב. ולכן הוא מתחיל, רעידות, עזעות, לחץ, פניקה, לא יכול ללכת לשירותים, עצירות שבועיים. עכשיו אדם לא מבין למה זה קורה לי, מה קורה לי, יש לי כסף, יש לי הכל, מכונים, בית, למה אני ככה? הוא הולך לפסיכולוג, עברת איזה משבר בעבודה? לא, ביזנס איז בומינג. אשתך הצבנה אותך? לא, אחלה אישה. או אין לי אישה. אני אין לי אישה. מצא אישה, מצא טוב, לא מצא, עוד יותר טוב. תלוי מי זו האישה. יש אישה ויש אישה, יש אישה, כתוב, אישה בונה, אישה הורסת. יש נשים שבונות את הבית ויש נשים שהורסות את הבית. יש איזה אחד אמר לי, איזה חבר שלו, חבר שלו אמר לו, תשמע, היא, חבר שלו עשיר מאוד, אומר לי, יש לי בשבילך אישה, היא תעשה אותך מיליונר. אומר, מה פירוש? אומר, תתחתן איתה, יהיה טוב. התחתן איתה, ראש ששר אותו. אומר, אמרת שתעשה אותך מיליונר? כן, אתה מיליארדר, עכשיו נהיית מיליונר. נקטע אותו. איזה אחד הלך עם איזו אישה לפגישה. אחורה. עכשיו, אתם יודעים, פה ברוך השם זה לא כל כך ככה, אבל באמריקה, שאלה ראשונה שהאישה שואלת, מי יודע מה הוא, שהיא מכירה גבר? So what do you do? בערך חצי דקה, hi, nice to meet you, what's your name, my name is Steve, what's your name, Jessica, oh, nice to meet you, how is it going, where are you from, 30 שניות דברי נימוסים, so what do you do for a living, מה אתה עושה בחיי היום יום, הכוונה כמה כסף יש לך בבנק, אם הוא אומר לה, אני נהג אובר, תוך בערך 2-3 דקות במקרה הטוב, היא תגיד, listen, I got a call, I have to go, אני צריכה ללכת, קוראים לי, לא יודע, לא מרגישה טוב, מתחפפת, מתעדה עם הרוח. אם הוא אומר, אני בעל משרד נדלן, מה התגובה המיידית שלה? עושה ככה עם השערות. Oh, really? Really? עכשיו, דרך אגב, אם אתה תבוא ותגיד לה, וואה, מהרגע שהוא אמר לך משרד נדלן, איזה התלהבות הייתה, מה פתאום? זה לא מעניין אותי הדברים האלה. עכשיו תראה לה את הוידאו, היא תגיד, יו, איזה מביכה אני. אני מקווה שאף אחד לא ראה את זה חוץ ממכם. אבל איך זה שבזמן הפגישה היא לא הרגישה? כי זה בא מהתת מודע. והתת מודע זה החלק האחורי של המוח, ששם מאוגר את כל האינפורמציה הפחות חשובה. אבל כל ההחלטות שלנו בחיים מגיע מהתת מודע. ראית אלימות? התת מודע משפיע עליך, רעידות, עצבים, פאניקה, פרנויה. ראית דברים לא צנועים? הכל נשאר לך בתוך התת מודע. יש בעלי תשובה באים אליי, כבוד הרב, אני לא מסוגל להתחתן. כנראה שאני אשאר אבק. למה? כשהייתי חילוני, בעוונותיי הרבים, היה לי הרבה חברות נאות במראה. ועכשיו, תראה מה מציעים לי. זה לא מה שהיה פעם. אז כל פעם שאני יוצא מישהי, זה לא מתאים, זה לא, אני כבר לא הולך היום. עד שלא שולחים לי תמונה, אני לא מסכים ללכת. התאכזבתי כבר הרבה פעמים. מה גרם שהוא כזה? התת מודע שלו מלא בתינופת. אם למשל הוא היה חסיד תמים, שגדל בישיבת וישניץ, גיל 18 פעם ראשונה בחיים שלו, הוא יוצא לפגישה עם איזה חסידה נאה, או לא נאה, הוא אפילו לא יודע להגיד את ההבדל. אין לו את התינופת במוח.
הוא היה כל הזמן מקווה, ישיבה, תפילות, משפחה, חגים. אין אצלם שבחור ידבר עם בחורה ברחוב או באיזשהו מקום, אין כזה דבר. אז היום לראשונה בחייו, גיל 18, יושב מול בחורה, הוא עומד להתעלף מגודל המעמד. לא, לא, לא הגזמה. זה נש שהוא יוצא משם חי. ואיזה פאניקה הוא. דרך אגב, אתם יודעים שיש הלכה שחתן ביום חתונתו פטור מקריאת שמה. צוות עשה דאורייתא. למה? אם היית שואל היום את האנשים, היום אומרים, טוב, הוא שתה הרבה וויסקי, הוא מסטול. מה יעזור שהוא יגיד קריאת שמה? חתנים של היום מסטולים, אבל חתנים שלפני 2,000 שנה, 3,000 שנה, 3,300 שנה שהתורה ניתנה, שהתחילה ההלכה ללכת מדור לדור, למה באמת חתן פטור מקריאת שמה? בגלל שהוא מת מהתרגשות ומפחד. הוא לא יכול לכוון. ממה הוא פוחד? הוא הולך לראשונה בחייו לגעת באישה. הוא מת מפחד, וואו, אני לא יודע מה לעשות, אני נבוך. מי יודע איזה פדיח אותי יהיה לי? אני עלול להתעלף, אני עוד יכול לקום ולברוח מהפחד. כבר היו דברים מעולם. זה לא איזה חילוני שהיה לו חברות בשכונה, פתאום עכשיו התחזק, אבל הוא כבר בעל ניסיון. אחד כזה לא בטוח בכלל שהוא פטור מקריאת שמה. הוא לא בלחץ. שימו לב, להלכות יש מקור עמוק, זה לא סתם. אם אתה כבר לא יכול לכוון מילה מהקריאת שמה, אפילו לא את הפסוק הראשון, כי אתה בבעלה, אם עכשיו המטוס עומד להתרסק לו עלינו, טוט, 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 כולם להוריד את הראש, מסכות חמצן השתחררו, ולא עשית קריאת שמה עדיין. היום, עוד לא הספקת, חשבת שתנחת, תהיה לך תפילת ערבית. אתה אומר, תראה, כיוון שאני כבר הולך עוד 5 דקות למות, בוא אני אעשה את השמה ישראל, לפחות נרוויח עוד מצווה. כמה אנשים יכולים לכוון בשמה ישראל בזמן שהמטוס צולל? יש מישהו שיכול לכוון למילים? לא בטוח. מסכימים למה שאני אומר או לא? אתם נראים בהלם. מהלחץ אתם בהלם? לא, מהלחץ שבן אדם ימצא את החיים. ברור. הוא לא יצליח לכוון את השמה. ברור. בקיצור, רבותיי, אז כל ההחלטות בחיים, הכל נובע מהתת מודע. למשל, יש אדם לא מוצא חן בעיניך. אנחנו אומרים, not your best friend. כל פעם שהוא מגיע, הגוף שלך מגיב בהתאם. אתה אדם מאוד מנומס. לעולם לא תראה לאדם שאתה שונא אותו. איך אומרים? תעמיד פנים. מה נשמע? ברוך הבא. יש כאלה אומרים, לא, אני לא צבוע. אצלי הכל דוגרי. אומר הכל בפנים. יש זמן לזה להגיד בפנים. יש הלכות. ברוב הפעמים, מה אתה רוצה להלבין פני האדם ברבים? מה? מה אתה חייב להגיד לו בפנים? קח אותו בצד בעדינות, תגיד לו, מה אתה עכשיו קופץ לו בפנים? חייב להגיד לך את האמת. זה לא פשוט. אז יש אנשים מתרברבים על זה. אני בחיים לא נותן לבן אדם להרגיש כך וכך וכך. טוב, לפעמים צריך, לפעמים אסור. אז כל פעם שהאדם הזה ייכנס לחדר, אף על פי שאתה תגיד לו שלום, מה נשמע? אני יכול להגיד לך, כל בן אדם ובן אדם בחדר, מה דעתו על האדם שנכנס עכשיו. נגיד שהייתה לנו פה מצלמת וידאו, והיא מצלמת את כל האולם הזה. עכשיו היה נכנס אדם, וכולם היו מסתובבים לראות מי נכנס, פתח את הדלת, ועכשיו בוידאו מראים את כל האנשים, אני יכול לעבור אחד אחד, למרות שאני לא מכיר אף אחד מהם, וגם לא מכיר את הבן אדם שנכנס, ואני יכול להגיד לך מי בחדר אוהב אותו מאוד, ומי לא סובל אותו. איך? הרי כולם אמרו לו שלום, חייכו לו חיוך מזויף. איך אני יכול להגיד לך עכשיו, מכל העמדת פנים, מי אוהב? שפת גוף, אבל איך? מה הגוף עושה כשאתה לא סובל מישהו? אם הוא בא מצד שמאל, כתף שמאל שלך, נכנסת כמה סנטימטרים קדימה. אם הוא בא מצד ימין, כתף ימין נכנסת קדימה. למה?
המוח יודע שזה אדם שאתה לא מסמפת, אז הוא נכנס למגננה לחסום לו את הדרך, שלא ייכנס. שני אנשים מדברים בלובי של מלון, יושבים זה מול זה, ומישהו מתקרב מצד ימין. אם הם אוהבים אותו, הגוף נפתח כלפיו, כאילו וולקאם, בוא שב, תצטרף. ואם הם לא אוהבים אותו, אפילו שהם סובבים את הפנים ואומרים, או, מה נשמע? הוא אמר להם שלום, אז הם חייבים לענות שלום, אבל הכתף נסגרת. לפי איך שאדם יושב בדרשה, אתה יכול לראות מי נהנה ומי סובל. הרבה דברים אפשר ללמוד רק מהשפת גוף. עכשיו תבינו, הבן אדם אין לו שום כוונה לחשוף מה הוא חושב. פוך, הוא מנסה להסתיר את זה. אתם יודעים, במכס, כשנכנסים בשדה תרופה, עומדים בלשים שם, אתם יודעים. יש כאלה שמסתובבים בזמן של המזוודות, משחקים אותה שהם מחכים למזוודה ומקשיבים מה מדברים משפחות וזה. תחביא את הקש, משה. אם ישאלו אותך, זה שלך, כן? זה לא של אבא. והוא מסתובב, יש להם לפעמים כלבים גם, באים להריח. אבל יש כאלה שאיך שאתה בא באור ירוק, שימו לב, הם כאילו לא עומדים ובודקים. לא עומדים כמו שאתה עכשיו בא לאיזה שער, עומד סדרן, בודק. לא, עושים את עצמם, מדברים ביניהם, הכל, סובבים לך את הגב, זה... כאילו, הם עכשיו בהפסקה. בכוונה הם עושים את זה. כי הם רוצים שאתה לא, איך אומרים, תעשה להם העמדת פנים, אבל תוך כדי איך שאתה הולך, הם יכולים לדעת אם אתה בלחץ או לא. פתאום הוא מסתובב, בואי נה, אתה שים את המזוודות שלך במכונות. איך הם יודעים? תשאל אותם, איך הם יודעים? הם מאומנים, מומחים, גם ב-FBI, גם בשבק, מאמנים אנשים לאתר אנשים חשודים שהם בפאניקה. זה ככה, הגוף ככה, מזיז הרבה את הראש, מסתובב ימין ושמאל כל רגע. שימו לב, הוא לא שולט בזה. הוא לא שולט בזה. המוח בפאניקה. הוא יודע שזה זמן של מתח. טוב, נחזור לעניין. אז בן אדם, התורה אומרת לו, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. הוא הולך ברחוב, נכשל, מאבד את הקדושה, ודאי של כל היום, ואם תקופה ארוכה שמר על העיניים, אז הוא מאבד את הקדושה של כל הזמן הזה שנבנה. יש רק מציאות אחת שאדם יפסיד גם את לימוד התורה. לא רק את הקדושה, מי יודע מתי. נמד 70 שנה, כל יום 10 שעות, 600 אלף מצוות ביום, שעת לימוד תורה זה 60 אלף מצוות, עשר, יפה מאוד, טועה על הראשונות, גיל 70, תפס קריזה, לא הלך לי בחיים כמו שציפיתי, כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות, כמה שאתה מצפה יותר, שלא קיבלת, אתה מתאכזב יותר, אם יש לך חבר שהוא לא כזה חבר טוב, עכשיו אתה צריך הלוואה דחוף, דחוף, מנתקים לך את החשמל מחר, כיוון שאתה יודע שהוא לא ממש חבר שלך, בקושי שלום שלום, לא היה לך שום ציפיות ממנו שייתן לך את הכסף. אבל החבר שלך 20 שנה כמו אח, שעזרת לו ועשית בשבילו, אתה בטוח שהוא ירוץ לעזור לך כמו שאתה עזרת לו. כיוון שהוא בא ועושה לך הצגות, אחי אני לחוץ, אין לי מה, אין לי, אז אתה מקבל את מכת חייך. אתה עצבני, עצוב, אפילו בוכה מרוב ייאוש. למה? כי היה לך ציפיות ממנו. אבל התורה אומרת, אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. תצא רוחו ישוב לאדמתו. מה אתה בוטח בנדיבים? תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. למה התורה אומרת, אל תפתחו בנדיבים? תגיד, אל תפתחו בבני אדם. למה דווקא נדיבים? כי דרך העולם, אנשים שהם לא נדיבים, מישהו בוטח בהם? לא, מהם לא יבוא חיר. כולם יודעים את זה. אז כיוון שאתה יודע שהבן אדם הזה לא תבוא לך לעולם הישועה, כי הוא על הילדים שלו לא אכפת לו, אז עליך אכפת לו, אז אין לך ממנו שום ביטחון, אתה לא בוטח בו. לכן התורה לא צריכה להזהיר אותך מדבר שממילא אף פעם לא יקרה.
אבל מישהו שהוא ידוע כנדיב, פזרן, רושם צ'קים, באים, דופקים לו בדלת, אין בעיה, הנה צ'ק לישיבה, מתי שאתה רק צריך תבוא בשמחה. נגמרו כבר האנשים האלה. הפעם היו כאלה. תודה שאתה מזכה אותי, נשק לרב את היד, זכות שלי, תבוא אליי פעמיים בשבוע. שומעים או לא? נכון, זה השלב הבא כבר. אז מי שבוטח בנדיבים, רק אכזבות יהיה לו מזה. פעם פעמיים הוא יעזור, בפעם שאתה הכי הרבה צריך, יגיד, אחי, המצב בטאטא עכשיו. אבל אחר כך כתוב, ארור הגבר אשר יפתח באדם. כלל. וברוך הגבר אשר יפתח בהשם. פירוש, אף על פי שכל הכספים שיש לנו בחיים, ממי הם מגיעים? מבני אדם. מי נותן לך את הכסף? ראובן, שמעון, הממשלה, זה... כל הכספים עוברים מיד ליד. לכן מי שזה הווה אמינה, שלאדם יש צד בסיפור. שאני כביכול בזכותו, יש לי עכשיו מה לאכול בחג. שטויות, זה אחיזת עיניים. אם לא היה, הוא הרבה שלוחים למקום. שם נתן לו את האופציה הראשונה, והוא גרף אותה. ברגע שהוא אמר לו, מיד נכנס השני לתמונה, והשלישי והרביעי, עד שמישהו יביא. ואם אף אחד לא יביא, תמצא איזה טבעת ברחוב. לך תמכור אותה, איזה בוחר יראה, איזה יעלום טוב, ייתן לך איזה צ'ק שמן, והכל יהיה בסדר. לא חסר לקדוש ברוך הוא. ואם הקדוש ברוך הוא גזר שלא יהיה לך כסף, גם כל העולם ירצה לעזור לך, לא יעזור. אתם שמעתם על רבי אברהם אבן עזרא? הוא מגדולי המפרשים, חי לפני 750 שנה. הוא מהפכן. מה זה מהפכן? משל רש"י, הוא דבק במדרשים ובגמרא. הוא לא מביא מדעתו. אם יש גמרא, או מדרש, המדרש מביא את המדרש. כל המפרשים זה על הדרך הזאת. אבל רבי אברהם אבן עזרא הוא מהפכן, פתאום מביא דברים מעצמו. פעמים אפילו יש מקומות שהוא חולק על חז"ל, עד כדי כך. כמובן, שרואים את כל התורה שלו, אז מבינים שזה איש קדוש מעין כמוהו, ועוד שהוא היה למוד בייסורים, הוא היה עני מרוד. אבל מה זה עני? לא כמו העניים של היום, יושבים ברכבת במזגן. עני שאין לו פרוסת לחם. אז פעם אחת הוא היה מאוד מאוד רעב. והתלמידים שלו אמרו, תראה, הוא הרב שלנו, מרוב שהוא קדוש, הוא מסרב לקבל צדקות. לא רוצה צדקות. אם השם רוצה, שימצא לי מקור פרנסה איכשהו, צדקה, מתנה, אני לא רוצה מתנת חינם. אז התלמידים החליטו לזרוק איזה ארנק עם כסף ברחוב כשהוא הולך. אז אחד עמד בפינה, איך שהוא מתקרב לפנייה, הוא מסמן לאחרים, כדי שלא יבוא מישהו אחר ויקח את הארנק, כן? אז ממש בפנייה הם שמו את הארנק. איך שהרב מתקרב לפנות שמאלה, שמו את הארנק ורצו להתחבא. הוא מסתובב, רואים שהוא הולך עם העיניים עצומות ומדלג על הארנק. מה זה? עד שכבר עשינו מבצע כזה, שמנו לו ארנק מלא וכסף, הוא פתאום החליט ללכת בעיניים עצומות? ואלה פלאים. באו אליו למחרת, כבוד הרב, ראינו את כבודו הולך ברחוב עם עיניים עצומות. מה הפשט? מה? אנחנו רוצים ללמוד. אמר להם, בבוקר קמתי אחרי כמעט 3 ימים שלא בא אוכל אל פי. מרוב שהייתי רעב, הייתה לי חלישות הדעת. למה השם כביכול בחר בי לתת לי כזה עינוי של עוני? חז"ל אומרים, העוני הכי קשה בחיים זה עניות. למרות שפה בארץ אומרים, העיקר הבריאות, העיקר הבריאות, רק לא הבריאות, ברור לבר דעת שרק שחס וחלילה לא ניפול למשכב, ניתוחים, רופאים, בתי חולים, השם ירחם מזה. אבל בסופו של דבר, מה ששובר את הנפש של האדם יותר מהכל זה העניות. אין לו כסף לתפילין, הילדים שלו יש להם בר מצווה, אין לו כסף, כסף לחג, לשבת. כל הזמן הוא בלחץ, מי יעזור לי, מאיפה זה, איפה אני אוכל, אני לבד. יש הרבה כאלה בעולם.
אז אמר להם, היה לי חלישות הדעת שאני כזה אני. אמרתי, מה אתה מתלונן? תאר לך שהיית עיוור, מה עדיף להיות, אני או עיוור? אתה לא רואה כלום, חושך בעולם. אמרתי, אני גוזר על עצמי היום להיות עיוור. כדי שבפעם הבאה שיהיה לי חלישות הדעת שאני אני ואני רעב, אני אזכר שיכול היה להיות הרבה יותר גרוע. ואז הוא הלך כל היום בעיניים עצומות. אז אמרו לו התלמידים, כבוד הרב, גם אם אתה תהיה קברן, אף אחד לא ימות. למה? כי עולה כסף לקבר. צריכים לשלם לו, חופר, קברים וזה. הקדוש ברוך הוא, כיוון שגזר עליך עניות, אפילו יגרום שאנשים לא ימותו, רק שלא יהיה לך פרנסה. לי יש חבר כזה, ידיד נפשי, שכבר הימים, אהוב עליי מאוד. הוא היה גר באמריקה, בינתיים הוא עלה לארץ, גר ליד ירושלים. והוא, אני פעם אמרתי לו את המשפט הזה, נראה לי אם אתה תהיה קברן, אף אחד לא ימות. עם המזל הזה שלך. כולם רמים אותו, כולם מושקים אותו, כולם גונבים אותו. מרוב שהוא טוב לב ותמים ובוטח בבני אדם, האנשים הטובים והתמימים שאין בראש שלהם שום רמאות ועונה והם לא יודעים לשקר אפילו, הם לא מעלים בדעתם כמה חלאות מסתובבות מסביבם עם כוונה זדונית, מתי אני אוכל כבר לעקוץ אותו. הוא לא מעלה את זה בדעתו, לכן בקלות עובדים עליו, תחתום פה, תעשה שם, תשקיע פה. אז אני אמרתי לו, תשמע, אני מבקש ממך, ביום שאתה עולה לארץ, היה לו עוד קצת כסף, אל תעשה שום עסקה בישראל עם אף ישראלי לפני שאתה מביא את הבן אדם הזה אליי ואת העסקה, שאני אשמע בדיוק את כל הפרטים וידע מי זה הבן אדם, ואם כן, אני אגיד לך כן, ואם לא, תיזהר, למה אני מכיר אותך? כל אחד שייתן לך חיוך ומילה טובה, אתה ישר נופל בפח. כמובן שהוא לא שמע בקולי, הגיע לכאן, כל עסקה שעשה, קצו אותו עד שאת הבית שלו גם הפסיד. גמרו לו על החיים פה. אבל מרוב שהוא כזה צדיק ואוהב השם, אתה תראה את השכינה על הפנים שלו. כל הזמן. ככה, על הצד שלו. עכשיו פעם, לפני 20 ומשהו שנה, שעוד היה גר באמריקה, החלטנו לנסוע לספארי. חול המועד. הילדים רוצים ללכת לספארי, לראות קצת חיות וזה. עכשיו שם לספארי, אתה נכנס עם האוטו. אז אתה נסע עם האוטו והאריה הולך לידך, והדוב, וכל שם, הקוף קופץ לך על השמשה. מעניין. אז עכשיו, ב-4 סוגרים את הדלת הראשית. ב-8 נהיה חושך. מהבוקר זה פתוח. אנחנו תכננו להיות שם ב-3, עד 7 ומשהו. יש מלא יהודים חול המועד, לעשות שם מהמנחה, ולסוע חזרה. בדרך הייתה תאונה, איזה פקק, שעה תקועים במקום, ילדים צריכים שירותים, לא נעים. אמרתי, יוב, אנחנו מתקרבים כבר ל-4, יש 15 מהמקום, 15 אנחנו מפה, אבל לא מתקדמים. בסוף, משטרה הזה, הזיזו את האוטו של התאונה, נפתח הכלים, אנחנו נוסעים בשיא המהירות, הגענו 15:55. יש את התור שמשלמים, נכנסים מהאוטו, משלמים ונכנסים. רגע שאתה נכנס, אתה בפנים. עכשיו אנחנו בערך, תראו מה זה, אנחנו אולי בערך איזה 20 מכוניות בתור. יש כמה נתיבים, 20 פה, 20, 20, 20. זאת אומרת, יאללה, אוטוטו אני נכנס. זה צ'יק צ'ק, כל אחד זה 10 שניות. אני אומר לאשתי, זה לא טוב שהוא הראשון בשיירה. חבר שלי, ואני אחריו, והאוטו השלישי אחריי. אני אומר לה, זה לא טוב, עכשיו אין איך לעקוף. כולם ככה נתיבים. אמרתי, אכלנו אותה. אומרת, למה? הנה, הגענו, מה אתה רוצה? אני אומר לה, לא, לא. את תראי, לפני שאנחנו נגיע לתשלום, יקרה משהו. לא סיימתי את המשפט, בא איזה טנדר, איזה גוי, נכנס לפני החבר שלי, חוסם לו את הדבר. לצאת! הפארק סגור! מה אמרתי לך?
מה לא התחננו לגוי האכזר הזה? באנו עכשיו 3 שעות נסיעה, תראה את הילדים. 4, אבל אנחנו כבר בתור. מי שלא שילם עד 4:00, סוגרים. איזה צער היה לילדים. טוב, אני לא אספר לכם את החלק השני של הסיפור, אבל היה לו happy end בסוף. בסוף הצלחנו להיכנס, ולא בזכות הרשע הזה. קיצור, אתם יודעים, ישראלים הם יודעים להסתדר בכל מקום. אבל הקטע המצחיק, כשאני יוצא מהאוטו ואמרתי, לא אמרתי לך, אם אתה תהיה קברן, אף אחד לא ימות. מזל של בן אדם. נחזור לעניין. אז באמת, רבותיי, חודש אלול, אם אדם מתנהג, עולם כמנהגו נוהג, לא רק שזה צרה גדולה, כי הוא לא מתכונן ליום הדין, יש פה גם חוצפה ועזות פנים. מי יודע למה? עכשיו אתה איש פשוט, חי בחיים פשוטים, בסדר, פתאום אומרים לך, יש לך פגישה עוד 3 שבועות עם המלך. המלך מוכן לבחון את התיק שלך, אולי לתת לך חנינה, אולי להקל איתך בעונש, אולי אפילו לתת לך פרס. תתכונן. אתה מצפצף. שום דבר, הכל כרגיל. נו, אתה מתכונן? לא, אין מה לדאוג. כשהמלך מגיע ורואה שהכל בלגן והכל מרושל ואין ניקיון ואתה לא מוכן אליו, לא רק שהוא לא עכשיו בראש לעזור לך, הוא מתחיל מיד לחשוב איך להזיק לך. תראה את החצוף הזה, איך הוא מזלזל בי. ניבט יד אליו, דרשו השם ביותו קרוב, חודש אלול, אני לדודי ודודי לי. וזה מצפצף עליי. כדורגל, כדורסל, חופיה, הכל כרגיל. עכשיו, בסדר, ברוך השם, מי שלא כדורגל ולא חופיה ולא כל השטויות האלה, אלא יושב ולומד. גם פה צריכים להיות זהירים. למשל, אם כל השנה אתה לומד 10 שעות ביום, אלול, תעלה ל-12. אתה לומד 6, תלמד 7. אתה לומד שעה, תלמד 1.5 שעות. אני בכלל שואל תמיד, איך בכלל אנחנו מתפללים כל יום תפילת ערבית? מותר לשקר את השם בתפילה? מותר להיות שקרן לפני השם? כתוב, דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי. מדבר שקר תרחק. כמו שכתוב על אישה בנידת ומתה לא תקרב, יש מילה מיותרת כביכול. כל שער העריות כתוב, לא תגלה הרוותה, לא תגלה, פתאום באישה נידה, בין בזה אשתו, בין בזה סתם רווקה, לא תקרב לגלות הרוותה. זהר אפילו לא להתקרב, כי זה איסור קרת, ופה אתה תהיה בצרה גדולה מאוד. אותו דבר בשקר. לא כתוב לא תשקר, כתוב במקום אחר, לא תשקרו ולא ת... איך הפסוק שמה? לא תכחשו איש בעמיתו. יש פסוק כזה, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לך שזה לא מספיק לא לשקר בפה. צריך לסלוד מהשקר, להיגאל מהשקר, להיגאל מאנשים שקרנים. להגיע למצב שאני לא יכול להסתכל בפרצוף שלהם, לא רוצה לעמוד לידם, לא רוצה להיות באותו חדר איתם, לא רוצה שום קשר איתם. אנשים שכל החיים שלהם בנויים על שקרים וכזב, לא רוצה כאלה אנשים, כי התורה אמרה, מדבר שקר תרחק. אתה יודע שיש במקום הזה שקר וכזב, תברח רחוק. למה? אתה חייב להיות אלרגי לאנשים שקרנים ולשקרים. אתה חייב להיות אלרגי לזה. לכן אתה לא יכול להסתכל בפרצוף של פוליטיקאים, ואתה לא יכול להסתכל בפרצוף של כל השמאלנים האלה בטלוויזיה שלהם עם כל השקרים שהם מפיצים כל יום. אתה לא יכול להסתכל בפרצוף שלהם. היום ראיתם מה קורה, חצי מדינה זה הם, ערב רב, שולטים בנו צאצאי הערב רב. בזמן, התחלתי להגיד לכם קודם, בזמן אסתר והחשברוש, כולם היו חרדים, כי אמן מציג לחשברוש תוכנית להשמדה המונית, והוא מציג את כל עם ישראל כעם מוזר, עם של לבוש אחרת, והדת שלו שונה, משמע כולם היו דתיים.
ואיך אני יודע שלא היו שמאלנים? כי היום יש שמאלנים דתיים, עם כיפה על הראש. זה ראש ממשלה, זה יועץ משפטי, זה חבר כנסת פה. יש להם כיפות בגודל של שקל. אבל אני אף פעם לא מבין למה הם שמים את הכיפה הזאת. גם על הכיפה הזאת הם קבלו הרבה עונש. הרבה עונש הם יקבלו על הכיפה הזאת, כי הם מתנהגים יותר גרוע מגויים. יותר גרוע מגויים שונאי תורה, מעובדי אלילים. הם הרבה יותר גרועים. אז מה אתה שם כיפה, טיפש? הכיפה הזאת רק תביא לך צרות. כמו אחד שבא למלך, שם לו שלט, אני אוהב אותך, אני זה, ואחרי שנייה יורק לו בפנים. ועוד שנייה עוד פעם יורק, ואחר כך בועט בו. זורק עליו הגווניון. אז למה הבאת את השלט, טיפש? על השלט תקבל את העונש הכי קשה. על ההצהרה השקרית. מה זה כיפה? זה מראה על יראת שמיים. באנגלית איך אומרים כיפה? ימקה. מאיפה באה המילה הזאת ימקה? זה בעצם ירא למלכה. רק עם השנים זה נהיה ירמקה. אבל זה באמת היה ירא למלכה, ירא למלך, ירא מהמלך כאילו. איך אני יודע שבזמן אחשוורוש ואסתר ומרדכי לא היה שמאלנים? מי יכול לתת לי הוכחה? מהמגילה. מה זה שייך אוכל? שמאלנים גם אוכלים. גם ימנים אוכלים. אוכל שבלי נסך, לא מעניין אותו, לא אוכל קשור. לא, לא, במסיבה של אחשוורוש הוא עשה מחלקה גלת קשר. כל שם היה קשה, כי ודאי החרדים לא יבואו אלפים לאכול בבית של מלך גוי. אני יש לי איזה ידיד אחד, הוא אחד מהיהודים הכי עשירים בעולם. אומרים שהוא שווה איזה 15 מיליארד דולר. והוא פעם סיפר לי שהוא נסע להיפגש עם מלך מרוקו. הוא אומר לי, אמרתי למשרתים, אין לכם מה לדאוג לאוכל. אני מביא עם עצמי כמה סנדוויצ'ים קשרים. אומרים, מה? זה ביזיון למלך. תגיד לנו במרוקו איזה רב מקובל עליך, המלך יביא אותו שיכשיר פה את כל המטבח בארמון. של בן אדם אחד, חרדי, מיליארדר חרדי, שהולך לבטחון איזה עסקה עם מלך מרוקו. הוא מספר לי, באתי לשם, היית צריך לראות איך הם שירתו אותי שם. את כל המטבח הם הכשירו בשביל לעשות לי ארוחה אחת. דינר אחד. מה הם בשלו? לא יודע בתנו. שהרב יביא את הבשר והכל ויכשירו את המטבח והוא ישגיח על הסלט. כמה תרחו! בשביל שיהודי חרדי אחד יבוא ויוכל לאכול שם. אתם מבינים? אז אין בעיה. אז גם אחשוורוש דאג. מה, הוא יודע, היהודים לא יבואו לאכול אצלו. מה, זה לא חרדים של היום. זה חרדים שלפני 2000 שנה. היה סנהדרין, מרדכי. בסנהדרין מרדכי. נו, אז מה אתם אומרים? פשוט מאוד. אסתר נלקחה לבית אחשוורוש בעל כורחה. המלך רוצה נערות יפות. התפטרו מוושתי, רוצים להחליף אותה. או, אז עכשיו הלכו, בא, הגיעו לאסתר. או, זאת היא מתאימה למלך. תפסו אותה, הביאו אותה לארמון. והמלך, אם מצחן בעיניו, התחתן איתה. מסכנה אין לה ברירה, זה פיקוח נפש של עם ישראל. עכשיו המלך הוא לא כל יום איתה. פעם באיזה חודש, חודשיים הוא מושיט לה את השרביט, יעני הלילה צריכה לבוא לחדרי. טוב, אז עכשיו, כמה שנים אסתר הייתה בארמון עד הנס? 5 שנים. ולא, אין אסתר מגדת את עמה ומולדתה. היא לא אומרת לאחשוורוש שהיא יהודיה. הוא לא יודע שהיא יהודיה. היא מדברת איתו פרסית. פרסים, יש מוסלמים, יש יהודים. תשמע אותם מדברים, אתה לא תדע. אתה שפה. בלוס אנג'לס יש הרבה פרסים יהודים, ויש מוסלמים. לפעמים אני נתקל במוסלמים שם, כשאני הולך בחנות וזה, אתה לא יכול לדעת אם הם יהודים או לא. נראים בדיוק כמו הפרסים שבאו מפרס. אתה לא יכול לדעת, אומרים, לא, זה... פרסים אולי כן יודעים, אנחנו לא יכולים להבדיל. לא, זה לא יהודי, עזוב אותו. קיצור, אף אחד לא ילשין על אסתר 5 שנים.
אם זה היה היום, השמאלנים תוך 10 דקות היו רצים לארמון, תדע לך שהיא יהודיה חרדית. כן, מיד היו שולחים למלך, לארמון, תמונות, תיזהר מנה, היא חרדית, הדוד שלה זה הרב הראשי, הוא קיצוני, פנאט, מרדכי, תיזהר, הוא עושה לך פה תרגיל. תיזהר, אם אתה צריך עזרה, אנחנו מיד נעזור לך נגד החרדים. 5 שנים אף אחד לא ילשין. כולם יודעים שהמלך לא יודע שיהודיה, ואחד לא בא להלשין. למה היה כדאי להם להלשין? מה הם היו מרוויחים? חוץ מסינת חרדים. מה הם היו מרוויחים? כרטיס של אזרח מיוחד אצל המלך. אתה יודע מה זה לבוא למלך ולגלות לו כזה סוד? אדוני המלך, אני יש לי בשבילך אינפורמציה יקרה מפז. תכניסו אותו מהר. שב. It's better be good, הוא אומר לו. כדאי מאוד שזה יהיה טוב. אדוני המלך, אשתך, זאתי שעכשיו אתה איתה, זה אסתר. אתה יודע מאיפה היא? לא, תעלומה. היא מסרבת להגיד. אני יודע מאיפה היא. איך אני איתך? אני מגלה לך את הסוד בחינם. לא רוצה שום תמורה. וואה, באמת? כן, מה היא? חרדית. גדלה, ההורים שלה נפטרו, גידל אותה הרב הראשי. זה הפנאט. זה שמסרב להשתחוות. לאמן. זה הדוד שלה. וואו! תנו לו עכשיו חבילה מלאה במזומנים. הנה כרטיס, אם פעם יש לך איזה בעיה, תבוא, תציג את הכרטיס. אתה אורח כבוד בארמון. איך עכשיו השמאלנים באים לאמריקאים, מסכסכים, מחממים אותם נגד ישראל? לא אכפת להם שהמדינה תרד לטמיון. בואו, אנחנו נגיד לכם מה ביבי עשה, ומה הם עושים, ומה הם רוצים לעשות. אפילו הגויים שלא מתים עלינו בלשון המתה, לא היה להם בראש להתערב. מי ערב אותם? לפיד, ברק, כל הנבלות האלה. הם ערבו אותם. ומה קרה בעקבות זה? האמריקאים שלחו לפה 10 מיליוני דולרים לממן את ההפגנות. כל ההפגנות ממומנות על ידי האמריקאים. מי עשה את זה? אלה השמאלנים הארורים. זאת אומרת, באים לכאלה שהם לא בהכרח אויבי ישראל, אבל כולנו יודעים מה האמריקאים רוצים שיהיה פה, ומסכסכים ומחממים אותם כדי לעזור להם להרוס את המדינה מן היסוד. איך אני יודע את זה? בינתיים לא מגלים לי בקונגרס למי נותנים כסף. היום ראיתי סנאטור גוי שמדבר על זה וקורא את המספרים. 38 מיליון דולר הגיע לפה מתחילת ההפגנות לממן את ההפגנות. עכשיו אתה מבין מאיפה כל האוטובוסים, כל השלטים, שלטים באיילון. זה יקר, בעיתונים. יום אחד היה כל הכותרות בעיתונים ריק. איך זה יכול להיות? הם הציעו 150 אלף שקל לכל עיתון שהדף הראשי יהיה חלק. ביום שהעבירו את אחד החוקים פה. באו גם לעוד איזה עיתון דתי, גם הציעו לו. אמר לו, לא מוכרים את העקרונות שלנו בעבור כסף. אבל כל שאר העיתונים, בשמחה, עושים את זה גם בחינם. אם אפשר לקבל 150 אלף שקל על הדרך, למה לא? כל רמאות פה. כל עונה. בקיצור, רבותיי, אף אחד לא ישין. אפילו שהייתה יוצאת לו מזה טובה גדולה מאוד. יש איזה אספהני אחד, פרסי, שהיה, עד היום הוא חי. הוא חי פה בארץ, בחולון. לפני הרבה הרבה שנים, משהו כמו 50-60 שנה, הוא היה בפרס, חזן בבית כנסת. יום אחד היה יום הולדת למלך הפרסי. לא השח האחרון, אני חושב אבא שלו. משהו כמו 60-70 שנה, לא יודע כמה. והוא היה נער בבית כנסת, חזן, רצו להביא מכל הקהילות. יש קורדים, יש שיעים, יש סונים, יש כל מיני. בפרס גם, קבוצות.
מכל קבוצה נציג לבוא לשיר למלך. המלך עושה משתה כמו אחשוורוש. והגיעו לקהילה היהודית, מחפשים אותו, באו אליו הביתה, הוא לא היה בבית, היה בישיבה. נתנו לאבא שלו הזמנה, הבן שלך מוזמן לשיר למלך ביום הולדת שלו, והוא יקבל על זה שכר גדול מאוד. אבא שמח, איזה כבוד לשיר בשביל השעה. כשהגיע הבן, סיפר לו מה קרה, מסתכלים על התאריך, מתי זה יצא? ערב תשעה באב. צריכים לשבת על הרצפה, לפקוד, קינות, מגילת איכה. מה הוא יעשה עכשיו? הוא מספר לנו את השכנים, לחברים, אתה חייב ללכת, תיזהר, בגללך עוד התנכלו פה לכל היהודים, כל אחד חושב על עצמו. ברגע, אבל מה עם בורא עולם, בית המקדש וזה, מה אני עכשיו אלך ישיר שם שירים במסיבה של גויים, בתשעה באב? מה, אני תל אביבי? אני אפתח את הבר בליל תשעה באב? בדווקא? לא שייך. אני אעשה מה שהרב יגיד לי. אני לא עושה דעת עצמי דברים. שואל דעת תורה. בא אל הרב. הרב אומר לו, סוגיה לא פשוטה. לא פשוטה. יש צדדים לכאן ולכאן. צד אחד, איך אפשר לבוא לשיר, לתופף, לרקוד, כל הגויים חוגגים ומשתכרים בליל תשעה באב. מצד שני, אם לא נלך, המלך יסתכל על זה כמרידה. ובאמת זה יכול להביא את היהודים לסכנה. מה שלא תעשה ירע. מצב מביך. הרב חושב, חושב, עלה במוחו רעיון. אומר לו, תלך. תיקח איתך את הכינור ותשיר על נערות בבל. תשיר שם את מגילת איכה ובראש שלך תחשוב, אני באתי עכשיו לשיר את זה למלך האמיתי, הקדוש ברוך הוא. כן, כבוד הרב, אתה בטוח? כן, כך תעשה. מגיע היהודי עם הכינור, לפניו קוראים לכל המוסלמים, כולם טופים, מצילתיים, שירים, ריקודים, הצגות. בסוף הגיע תור היהודי, הם כולם כבר במצב רוח טוב, המלך ככה יושב, מסתכל לכם, מכבדים אותו, פתאום היהודי עולה לבמה, יללות, יורד לו דמעות, על נערות בבל, ככה במבטא פרסי. כל המוסלמים השתגעו, חצוף כזה, בא להרוס לנו את המסיבה בכוונה. ככה הוא מנגן יללות ומוריד דמעות וזה. לא מסתכלים, אבל למרבה הפלא, המלך עושה ככה. איך שהפרסים נהנים, מה הם אומרים? מי יודע? בח, בח, בח. בח, בח, בח. אז המלך ככה יושב, בח, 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 בח. וואי, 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 וואי. וכולם שם רוצים לחנוק את היהודי, אבל הם פוחדים, המלך נהנה. איך שסיים היהודי מגילת איכה? המלך אומר למשרת, לך מהר לחדר, הנה המפתחות, את כל המטבעות זהב שיש בכספת, הכל תכניס בפנים ומהר תיתן לו. בא ליהודי, נשק אותו בראש. איזה, לא היה לי מעולם כזה עושר. הם משתגעים, כל האלה המטומטמים האלה שקפצו שם כמו תיישים. אמר הפרסי הזה שעלה לארץ אחר כך, בכסף הזה שהוא שם לי בשקית, חיתנתי את כל הילדים. טבעות זהב, כל מטבע זהב זה אלפי דולרים. טבעות רציניים. מה יצא? גם קיים את רצון השם, גם קיים את רצון המלך. למה? ששואלים דעת תורה, משמיים שמים לחכם בפה מה להגיד. אני אוכיח לכם את זה. שמעתם על חכם בן ציון אבא שאול זצ"ל? כולכם שמעתם עליו? אתם הבנתם במי מדובר או לא? זה לא רק רב גדול, תלמיד חכם ופוסק וזה, זה משהו שמאוד מאוד היה נדיר לראות בעולם כזה דבר. מאחל לכל אחד ואחד מאיתנו להגיע ל10% מרמתו. מצבנו יהיה טוב מאוד אם נצליח. בקיצור, הדוד שלי עליו השלום עבר מרמלה
לירושלים, לפני הרבה שנים, 20 ומשהו שנה, 28 שנה, משהו כזה. הוא היה עובד בחברת אמקור למקררים. אחרי 40 שנה שהוא עבד, הוא אמור לצאת לפנסיה. עכשיו, כשיוצאים לפנסיה, מקבלים איזה סכום ככה. הסכום שהוא היה מקבל, היה אמור לקבל, מספיקה אז בזמנם לדירה ברמלה. ולחצי דירה בירושלים. זאת אומרת, דירה בירושלים עלתה פי 2 מדירה ברמלה. עכשיו שהיום זה כבר פי 4, אבל זה המציאות שהייתה אז. הוא עומד לקבל עוד חודשיים את הכסף. הוא בא לחכם בן ציון אבא שאול, אומר לו, כבוד הרב, אני מקבל עוד חודשיים כך וכך כסף של הפנסיה, פורש מהעבודה, אני לא יודע, מתלבט איפה לקנות דירה. ברמלה הכסף יספיק לי לדירה שלמה. אם אני אקנה בירושלים באזור חרדי, זה יספיק לי רק לחצי דירה, ואז אני אצטרך לשלם משכנתה. אבל לא יהיה לי הכנסה. אני חיה מביטוח לאומי. אומר לו הרב בן ציון, שהכסף יהיה לך ביד, אז תבוא לשאול אותי. הדוד שלי כמעט התעלף. אני יודע שיש לו רוח הקודש. מה המסקנה שלו הייתה? הולכים לעשות לי פה איזה עקיצה, איזה תרגיל. נבהל מאוד. מה? כבוד הרב רואה שלא יתנו לי את הכסף? הוא אומר לו, לא, לא, תירגע, תירגע, אתה תקבל את הכסף, תירגע. אז מה ההבדל אם אני עכשיו שואל את השאלה או אני אשאל אותה עוד חודשיים? זו אותה שאלה, לא? מה ישתנה מעכשיו עוד חודשיים? דירה ברמלה מחוסה לגמרי או חצי דירה בירושלים? עונה לו הרב בן ציון, עכשיו זה רק שאלה תיאורטית. בעוד חודשיים זה יהיה הלכה למעשה. אז יראו לי משמיים מה לענות לך. עכשיו לא מרים לי. מי שמכם פיקח, הסיפור הזה אמור לשנות את חייו. אתם מבינים מה אני עכשיו סיפרתי לכם או לא? בן אדם בדורנו, לפני 20 ומשהו שנה הוא נפטר. יש פה אנשים מעל גיל 20, הם חיו בזמנו. 20 שנה. הוא אומר לו, עכשיו לא מרים לי משמיים, עוד חודשיים ירו לי. לא סתם אומרים חז"ל, חכם עדיף מנביא. קבל משמיים תשובות. אז תשאלו, רגע, ומה, אין כזה מציאות שאדם הלך לדעת תורה לשאול איזה חכם? אני מדבר על חכמים אמיתיים, לא חכם של הקיבוץ. חכם אמיתי. אז עכשיו, לא קרה שבן אדם בא שאל איזה רב לקנות איזה מניה, או לקנות איזה עסק, או למכור, או לא יודע מה, והרב נתן לו עצה ובסוף יצא שהוא הפסיד כסף מזה? מה, לא קרה? בואו לא נהיה תמימים. ודאי שקרה. אז מה אתה מציע לי ללכת לדעת תורה? מי הם הרבנים? אני לא שואל רבנים. אני לבד מבין. טעות. אתה חייב לשאול תלמידי חכמים. למה? התשובה היא, 3.5 שנים ישבו בית שמאי ובית הלל ומתווכחים, 2 ומחצה, 3 שנים, ישבו בית שמאי ובית הלל והתווכחו אם טוב לו לאדם שבא לעולם או לא. מי שמבין קצת, זה הרי נשמע חוצפה מעין כמוה. מה, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, ברא לנו עולם, נתן לנו תורה, הכין לנו עולם הבא, אין סוף שכר, ועכשיו אתם יושבים 2.5 שנים רבים בישיבה, אם טוב היה לבוא לעולם או לא? איזה מין דבר זה? בסוף, כולם החליטו פה אחד, שהיה עדיף לו לא לבוא לעולם. ככה יוצא מהגמרא. מה? זה הכרזת מרד נגד בורא עולם. הכרזת מלחמה. אם זה היה הרבנים של היום, אלה בכנסת עם הכיפות, לא הייתי מופתע. אלה את אמא שלהם הם קראו בשביל כבוד, חלק מהם. אבל עכשיו שמדובר בבית שמאי ובית הלל, מחיי מתים, הם יעלה בדעתך שהם יכריזו מלחמה על בורא עולם? אלא לא הבנת. תן לעצמך סתירה בראש ותתעורר ותנסה להבין מה הולך פה. לא אמרו שעדיף שאדם לא יבוא לעולם.
מה לשון הגמרא שם? מי זוכר? יפה מאוד. הלשון לא היה כדאי, לא כדאי, טוב, לא טוב. מה הלשון? נוח. נוח לו לאדם או לא? התשובה היא לא נוח. חיים מלאים באי-נוחיות, באיסורים, בצרות, באכזבות, במכות. חסר בעיות? אין יום ללא בעיות. בכל בני האדם בעולם. לכן לחפש נוחיות בעולם הזה, עזוב, העולם מלא באיסורים. נוח לא שלא היה בא לעולם. מה יש פה? רק עוגמת נפש והרבה צרות והרבה אכזבות והרבה דמיונות. עכשיו שבא לעולם ואף אחד לא שאל אותו, יפשפש במעשיו, ויש אומרים ימשמש במעשיו. מה ההבדל? יפשפש במעשיו זה כמו שמחפשים פשפישים בסמיכות, ג'וקים קטנים כאלה, קינים. למה? הם נכנסים לך בתוך האור, נכנסים בתוך האור, הלך עליך. אתה צריך להסכין לקרוע את האור ודם, צרה זה. אז מחפשים את הפשפישים, לא היה חשמל גם, חשוך. צריך ככה לעבור מילימטר מילימטר ולנקט אותם. זה נקרא יפשפש, כמו שמחפשים פשפישים, קינים. ומה זה יש אומרים ימשמש במעשה? לא חולקים. צריך בוודאי לפשפש, אבל זה לא מספיק, צריך גם למשמש. יפשפש זה דבר שעוד לא בא לידך, אתה מחפש שיבוא לידך. איפה הפשפישים? אם תפסתי אחד. עכשיו שכבר בא לידך, תמשמש. תראה שזה באמת מה שאתה צריך היית לחפש. הרבה פעמים אתה מוצא את הדבר הלא נכון. מה פירוש? יפשפש במעשיו, תראה במה אני עוד לא טוב, מה אני עוד לא עושה, איזה תורה עוד לא למדתי, איזה הלכות עוד לא למדתי, איזה מידות עוד לא תיקנתי. זה נקרא יפשפש במעשיו. ימשמש, זה כל מה שכן למדתי וכן מה שכן תיקנתי, עוד פעם צריך בדיקה ועוד פעם, אולי משהו שם לא בסדר. אפשר אולי לתקן עוד יותר. Either way, בכל מקרה, גם זה חשוב, גם זה חשוב. עכשיו תגידו לי, הגמרא שם אומרת שתמיד הלכה היא כבית הלל. אף על פי ששמאי לא פחות ממנו בתורה, שני גדולי עולם. זה ישיבה של שמאי, ישיבה של הלל. שמאי לא פחות בתורה, רק הוא יותר קשוח. קצת פחות ענב. ודאי שפי מיליון יותר ענב מאיתנו, אבל ביחס להלל הוא פחות ענב. אם שמאי היה מגיע לכל מקום, הוא תמיד היה האדם הכי ענב. תמיד. אבל כשהוא עומד ליד הלל, ביחס להלל, הוא לא מספיק ענב. יש בתורה הרבה כאלה דברים, שאדם מסוים יש לו מעלה, אבל כשהוא עומד ליד מישהו אחר, המעלה הזאת מתבטלת. אני אביא לכם ראיה לזה. יש ראיה לזה, מה הראיה? הראיה מאלישע, שבא אל האישה, איך קראו לה? שונמית שמה? שאומרת לו, מה באת להבליט את האבונות שלי? עד עכשיו אני הייתי הכי צדיקה בעיר. אין, בתוך עמי אנוכי יושב, אני האישה הכי צדיקה, כולם מחזיקים ממני. עכשיו אתה, איש האלוקים, באת לביתי, ביחס אליך, אני כלום! מה אכפת לך עכשיו ביחס אליי? אתה עדיין האישה הכי צדיקה בעיר. לא, אבל עכשיו אתה פה, אתה מראה כמה אני כלום. למה הדבר דומה? יש איזה רב בית כנסת, תלמיד חכם, הכל טוב יפה, מרתק את המתפללים, אוהבים אותו, עד שהגיע חכם עובדיה יוסף לדבר בבית כנסת. אחרי שהוא דיבר ונתן איזה 500 מקורות ובלבל את האנשים ואיזה דברים, אחד אומר, וואלה, נראה לי שצריכים להחליף את הרב. למה? מה זה? איפה זה ואיפה זה? טוב, מה אתה רוצה? זה בן 80, כל החיים למד. זה בן 30, תן לו צ'אנס. לא, לא, אבל אחרי ששמעתי את זה, זה כבר לא... לא יודע אם אני אבוא מחר לשיעור. מה קרה? עד היום הרב היה אליל בשבילו. הרב, אני נשק לך את הידיים. עכשיו זה בא חכם גדול יושב, פתאום מעקבים את האף. אני היה לי מקרה כזה.
פעם הייתי צריך ללכת לדבר בבית כנסת במנהטן. איזו אישה אחת מאוד עשירה שהייתה גרה שם, היא מתפללת בבית כנסת הזה. והיא שכנעה שם את הרב, הוא לא רצה בהתחלה, להביא אותי. אומרת, תראה, אנשים פה חזרו בתשובה מהדיסקים וזה, רוצים שהוא יבוא. הוא מתחמק, ולא רוצה לסגור תאריך. בסוף, אחרי כל הלחץ שהפעילה עליו, אתם יודעים מה הוא אמר לה? ואחרי ששמעתי את זה, אני לא הסכמתי ללכת. אמר לה, אני אגיד לך את האמת, שמי, אני אמנם למדתי הרבה תורה וזה, אבל אין לי כישרון דיבור. המזרח יבוא עכשיו, ידבר פה, יש לי פה 200 איש, אני כבר יודע מה יהיה. אחרי השבוע יתחילו ללחוץ עליי שאני אתפטר. עד שכבר בניתי פה במניינים וזה, הם גם ככה לא מתים על הדרשות שלי, כי אני יודע, אני מכיר את עצמי, אני יודע הלכות, אני יודע גמרא, אבל לדרוש זה לא התחום שלי. אני מאוד נזהר לא להביא לכאן דרשנים שישלבו את הקהל ויעשו פעם כאן התלהבות. למה? אני כבר יודע, באותו יום למחורת יתחילו להגיד לי, אזון עד לך תחפש לך עבודה אחרת. אבל אני אומרת, אתה מאמין איזה חוצפה? אמרתי לו, לא חוצפה, בן אדם ישר. הוא יודע שיפטרו אותו. היום זה אני, אחריו מישהו אחר, הוא יודע, יגידו לו, תשמע, מה אתה פה? אתה מקבל משכורת שמנה וזה. דרשה אחת מעניינת לא נתת לנו. לא כל אחד נועד להיות דרשן. יש אדם נועד להיות פוסק הלכות, יש אדם סופר, כל אדם והכישרון שלו. לפעמים יש אנשים שהם לא תלמידי חכמים, אבל הם דרשנים דגולים. הם יודעים תורה, אבל הם לא מוגדרים כתלמידי חכמים. זה לא חכם עובדיה, זה לא רב קנייבסקי. ולפעמים יש אדם ענק בתורה, אין דבר שהוא לא יגיד לך מקור, כל השיטות, הלכה, גמרא, ראשונים, אחרונים, הוא מתחיל לדבר 5 דקות, כולם נרדמים. איך זה? הוא לא התברך בכישרון דיבור. אני היה לי אחד כזה בישיבה, גאון עולם הוא היה. תוך שנתיים הוא הגיע מוונצואלה, הוא לא ידע מילה בתורה, חזר בתשובה, היה אלוף דרום אמריקה במתמטיקה. תארו לכם איזה ראש היה לו. בא אלינו לישיבה, תוך שנתיים למד עברית על בוריה, מהישראלים בישיבה, וגמר את כל השס. אבל מה זה גמר את כל השס? יש אנשים באים אומרים לי, אני גמרתי שס, אני עושה דף יומי. סוגיה אחת הם לא יכולים להסביר בשס. כלום. העיקר 7 שנים עברו על הדף היומי בחצי שעה ביום. הם לא יכולים להסביר שום סוגיה. הוא גמר את כל השס, והכל זכור לו. כל שורה, כל תוספות, הכל. אני הייתי שואל אותו. היא באה אליו, אומר לו, תגיד, איפה התוספות הזה? איזה מסכת? ככה היה עושה. כל פעם. לא יודע, אני שם את האצבע כאן, זה ככה. או, פה זה שולף, כאילו זה מונח לו מול העיניים. מראה לי איפה. פעם אחת, הראש ישיבה לא חש בטוב. הראש ישיבה היה אחד שכבר למד 45 שנה תורה. זה 2 שנים בישיבה. על תשובה. עכשיו הראש ישיבה יודע, אין פה אחד ברמה שיכול להעביר את השיעור הגבוה בישיבה, רק זה. אמר לו, אתה מוכן להחליף אותי בשיעור היום? בין 12 ל-1 היה שיעור. בבוקר הוא אומר לו, כן, אין בעיה. זה הופיע, שם 8 גמרות פתוחות על הסטנדר, התחיל לדבר פלפולים, אנשים התחילו להסתחרר. כשהסתיים השיעור, עלה הראש ישיבה, אשכנזי חמוד כזה, צדיק, ענב, ישר, התחיל לבכות, לא אשכח את זה בחיים. אני 45 שנה לומד, ולא הגעתי לקרסוליו. אני עם שוק, אני לא יודע איזה סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא נותן לכם, הבעלי תשובה. זה לא דבר שנתפס בשכל. גם גאון כזה ראש, וגם סייעתא דשמיא מיוחדת. אבל אותו אחד, אם היית עכשיו אומר לו, בוא תיתן דרשה לחזק את האנשים לאלול, ככה קצת דברי מוסר והתעוררות, הוא לא יכול לתת לך דקה דרשה. כל הגאוניות שלו. הוא לא היה מסכים בכלל. התחיל למלמל וזה, גם לא היית מבין מה הוא רוצה.
אין לך דוגמה לגאון עכשיו, מי יודע, היום הוא כבר לומד מאז איזה עוד 25 שנה, מי יודע מה הוא נהיה היום. הוא עבר פה לישיבה בירושלים, מי יודע איפה הוא היום. אבל לא שמעת עליו. למה? הוא לא דרשן. יושב, לומד, גאון, יודע את כל השאר, הכל הוא יודע, ספרים, הכל, אבל אולי הוא יכול לכתוב, אבל לא יכול לדרוש. מציאות. בכל אופן, נחזור לעניין, אז אומרים הלכה תמיד כבית הלל. אז אני תמיד שואל, מה קרה לך? יש הלל ויש שמאי, שניהם שקולים בתורה. פעם הוא צודק, פעם הוא צודק. ככה זה בהלכות. זה מביא ראייה, זה מביא קושייה, בסוף מחליטים מי צודק. למה תמיד אוטומטית בית הלל? התשובה, ובזה נסיים. התשובה, בגלל שהם יותר ענוותנים משמאי. אז מיד נשאל את השאלה, מה זה שייך לאמת? הוא יש לו מידות יותר טובות קצת, קצת יותר ענב מזה. איך זה נוגע לסוגיה? מי כיוון יותר עכשיו לפסק הלכה האמיתי? מה, תמיד זה שהוא קצת בן אדם קצת יותר ענב, הוא תמיד יהיה צודק באופן אוטומטי? מה, ההוא שקצת טיפה פחות ענב, הוא לא יכול להיות צודק? אולי כן, אבל מניין לנו אנחנו לדעת, אנחנו התלמידים, אנחנו נכניס את ראשנו בין שני ערים, לכן מצאנו לנו פתרון קל, תמיד הלכה כהלל. למה? כי לפסוק מי יותר צודק בכל סוגיה וסוגיה, אין לנו את היכולת. וסתם לבחור בצורה אקראית זה טיפשי. אז אנחנו הולכים איתו בהכל. למה? כי הוא יותר ענב. ואם תשאל מה הקשר, מי שענב אהוב מאוד על השם. ומי שאהוב על השם, יש לו יותר סיעתא דשמיא מאחד שפחות אהוב. שומר השם את כל אוהביו, דווקא את אוהביו. את כל הרשעים מה כתוב? לא כתוב לא ישמור. מה היה צריך להיות הפסוק? שומר השם את כל אוהביו, ואת הרשעים לא ישמור. לא. ומה כתוב? ישמיד, בקום עשה. לא ישמור, הכוונה שב ואל תעשה, לא עשיתי כלום לשמור עליך, אבל גם לא הזקתי לך. בדווקא כתוב, את הרשעים ישמיד. מה זה ישמיד? לנצח נצחים. זה הכוונה שמת. מה זה גזירת השמד? בזמן השמד צריכים למסור נפש. למה? אתה הולך לאבד את הנשמה שלך. עדיף לך למות על קידוש השם. אם לא תאהבו, אתה מאבד את העולם הבא שלך. זה נקרא שמד. שמד הכוונה רוחני. גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. את כל הרשעים ישמיד. איפה זה עוד כתוב? איש בער לא ידע, וכסין לא יבין את זאת. לפרוח רשעים כמו עשב ויציצו כל פועלי עוול להישמדם עד עד. כל אלה השמאלנים, ראשי הפירמידות, ראשי ההפגנות, הרמטכ"לי והשרי ביטחון והטייסים וכל אלה והשופטים שולטים לך בכל פינה. על זה נאמר איש בער. מה זה בער? בעירם זה בהמות. מבערות את כל מה שרואות. כן? נזקי שן. למדתם בבא קמא, כן? מה זה בעירם? וישקו את בעירם כתוב בפסוק. בעירם זה חיות, בהמות. שכל של בהמה. איש בער לא ידע. אין לו מושג. וכסיל, כסיל זה עוד יותר אהבל. לא רק בהמה, הכל אצלו הפוך. בהמה לא מבינה. כסיל זה הכל מבין הפוך. לא יבין את זאת. נא, בפרוח רשעים כמו עשב, איך הרשעים צצים בכל פינה, בעיתונים, באינטרנט, במהדורות חדשות, בבית משפט, בבית חולים, בצבא. מה הולך פה? איך זה? כל כך הרבה ערב רב פשטו בתוכנו כמו סרטן, מה הולך פה? שימו לב איזה נבואה כתובה פה. בפרוח רשעים, עשב. למה עשב? עשב לא צריך מים. בקיץ, בכל מקום, על המדרכה הוא גודל. תסתכלו בחריצים של המדרכה, יוצא כזה עשבים. בכל מצב, יכול לגדול לך על הצד של הבית.
בחנייה, מרסק לך את הרצפה, פתאום אתה רואה קו של עשב. בתוך הדשא, כמו סרטן, הוא פושט בכל פינה. צריך לשים מפקה כזאת, והיא לאט לאט הורגת את העשבים. ועוד פעם הוא גודל, ועוד פעם, אי אפשר לגמור איתם. בפרוח רשעים, כמו עשב. ויציצו, מה זה יציצו? ציץ. צץ יותר גבוה מאחרים. יש מלא מלא רשעים, צצים, ויש את הסופר רשעים שעוד יותר צצים, מיד כולם. ויציצו כל פועלי אבן, אלה שרק רע עושים, עולים מעל כולם. כוח ושלטון יש להם. כל זה למה? להישמדם עד עד. רגע לפני שאני אשמיד אותם לעד ולעולמי עולמי, וישבו אלפי שנה בגיהנום וישרפו שם, ויצרכו מי שלמד ראשית חוכמה מה מחכה להם לכל אלה. אין קץ למה שהם הולכים לקבל. הם חושבים, הייתה שואה, אנשים סבלו 5 שנים, תאיגזים, נורא והיום. אבל זה היה כמה שנים. בסוף מתו, הרבה מהם הלכו לגן עדן, אחרי הסבל שעברו. אבל זה היה רק כמה שנים, זה לא היה 1,000,000 שנה, 200,000,000 שנה. מה זה עדי עד? מה זה עד? לעד ולנצח נצחים. זאת אומרת, האנשים האלה מיליארדים של שנים יסבלו, ולא ייגמר להם העונש. על כמה? על 20-30 שנה שעשו פה רע, ונלחמו בתורה ובישיבות, והפיצו פה בתשקורת את כל הבהמיות שלהם, וכל מיני מצעדי תועבה עם מארגנים. לכן כשאתה מסתכל עליהם ואתה אוכל את הלב, עבדים משלו בנו פורקן מידם, מיד תיזכר שזה רגע לפני שהם הולכים לקבל את מה שמגיע להם. ואז יהיה לך נחמה. מישהו אמר לי פעם, איזה יפה נפש. אתם יודעים, גם בקרב הדתיים יש יפה נפש. אחד אומר לי, אבל כבוד הרב, אבל אסור לשמוח שהם יפלו. כתוב, בנפול אויביך אל תשמח. נכון? הביא קושיה יפה. מה פירוש הפסוק, בנפול אויביך אל תשמח? אויביך אישי, תנב לך כסף, פגע לך, שכן, חסם לך תנוף. עכשיו קיבל איזה מחלה, לא יודע, הייתה לו תאונה, המרפסת נשברה, לא יודע מה. שם נתן לו את מה שמגיע לו, אל תשמח, תהיה עצוב שיהודי נהנש. נהנש בגללך, אחרי הכל היה לך איתו קונפליקט, אם היית מוכל הוא לא היה נהנש. יש לך צד בזה. שהוא נופל, אל תשמח, כי אתה בעצמך פה בצרה. אבל שאויביך, בגלל שאתה צדיק שאומר מצוות, והם שונאי השם, הם לא אויבים אישיים שלך, הם שונאי השם. הם אויבי השם, הם לא סובלים אותך מן השתיים זקן וכיפה. הם לא סובלים אותך מן השתה בא לישיבה ללמוד ואתה לא הולך למקומות הטמאים שלהם. זה לא עניין אישי איתך. זה היום אתה, מחר זהו, וכל חרדי שלך ברחוב יקבל מהם ביתה ויריקה. אלה לא האויבים שלך אלה. אלה אויבי השם. אלה שהם נופלים, צריך לעשות מסיבות בלי סוף. ככה כתוב. בעבוד רשעים רינה. מי, אני מישהו להמציא תורה או לסלף את התורה? בעבוד רשעים רינה, שכשמחו ייתן להם את הלישמדם עד עד, צריך לרקוד לנצח נצחים, אז עם מה לעשה חוקפינו, ולשוננו רינה, נרוץ ברחובות ונצעק כמו משוגעים ונשיר. ואם עדיין לא השתכנעתם, כתוב, אתם אומרים את זה כל בוקר בתפילה, אל נקמות אנוני, אל נקמות הופיע. הנשא שופט הארץ, השב גמול על גאים. אומר הרב אביגדור מילר זצל, הרב הכי גדול שהיה בתולדות ארצות הברית. נולד בבולטימור, למד בסלובודקה, ונהיה הרב הכי גדול בהשקפה זה ודאי בעולם. יש המון תלמידי חכמים גדולי עולם. אבל הוא היה הכי גדול בהשקפה. לא היה אצלו מסו פנים, לא חנופה, לא כלום. לא גרם של שקר לא היה, לא פוליטיקה, משהו מדהים, נדיר. והוא מסביר את הפסוק הזה.
רוב הספרים שלו הם באנגלית, אבל אני הבנתי שיש כמה מהם בעברית, מאוד מאוד מומלץ. מי שיקנה את הספרים שלו, תוך חודש, העירת שמיים שלו תעלה בעשר מדרגות. גרנטי, מובטח. מובטח, יש בהם הרבה קדושה בספרים שלו. הרב אביגדור הכהן מילר, זכר צדיק וקדוש לברכה. והוא אומר, מה זה נקמות השם, נקמות הופיעה? עכשיו אנחנו נוקם ברשעים, נכון? אל נקמות יום, יבוא יום, והקדוש ברוך הוא יופיע בצד הזה שלו, שאנחנו לא תמיד רואים, שזה הצד הנוקם. אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. סוף סוף הופעת. חיכינו לך 3,000 שנה ליום הזה. הקדוש ברוך הוא יופיע עם חרון אף. באתי לנקום. במי? אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. הנסה שופט הארץ, מתי הקדוש ברוך הוא עולה למדרגה שהוא ראוי להיות בה? שכולם יגידו, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. זה אלוקנו קיווינו לו, כל הפסוקים היפים האלה שיש. מה נבו רגלי מבשר, כן, כל הפסוקים האלה. אומר הרב, ינסה שופט הארץ, השף גמול על גיים. מתי הקדוש ברוך הוא יעלה למדרגה האולטימטיבית שלו, איפה שבאמת הוא ראוי להיות בעיני העולם? אך ורק אחרי שהוא ימחק את כל הרשעים מן העולם, שלא יישאר זכר מהם, בין בזה רשעים של גויים, בין בזה רשעים של עם ישראל. ובפרט הערב רב, כמו שהזוהר כותב, שהמשיח ישרוף אותם באבל פיו. אז התקיים הפסוק לתקן עולם במלכות שדי. אין יותר רשעות, ברכי נפשי את השם. מה כתוב שם? ורשעים עוד אינם. מה כתוב בפסוק? איתם וחטאים מן הארץ, כן? ורשעים עוד אינם, ברכי נפשי השם, הללויה. זאת אומרת, מתי דוד, הגמרא אומרת, זה מזמור קוף משהו שם בתהילים, דוד אמר מעל 100 מזמורים, ולא אמר ברכי נפשי את השם. מתי הוא אמר ברכי נפשי? שכתוב איתם וחטאים מן הארץ, ורשעים עוד אינם, הללויה. מתי דוד שיבח את השם? רק אחרי שאמר איתם וחטאים, כל החוטאים האלה מחקו, לא יהיו יותר עבירות, רשעים עוד אינם. זה הגמרא, זו אמרה אשתו של רבי מאיר לבעלה, שהוא היה מתפלל שהפושטקים ברחוב ימותו, היו זורקים אבנים. הוא הולך הרב, יש שבבניקים היו, זורקים אבנים. אז הוא היה אומר, מתי כבר הם ימותו הפושעים האלה? אז אשתו אמרה לו, למה אתה מתפלל שימותו? מתפלל שיחזרו בתשובה. גם הוא צודק, גם היא צודקת. מתי היא צודקת? שלב ראשון שאתה רואה את הרשעים האלה, צריך להתפלל שהם יחזרו בתשובה. עדיף שיהיו צדיקים. אדרבה, יהיה עוד יותר צדיקים בעולם. רשע שהופך לצדיק, הרווחת פה שניים. יש פחות צדיק אחד, פחות רשע אחד בעולם, ועוד צדיק בעולם. זה כמו שתיים. אבל אלה שהם ערב רב, ואין על מה לדבר איתם בכלל, וכמה שאתה מוכיח להם יותר, הם יותר שונאים את התורה. אלה לא שייך להתפלל עליהם שיחזרו בתשובה. אלה לא נקראים עמיתיך. כתוב בתורה, הוכיח, תוכיח את עמיתיך, ולא תישא עליו חטא. הגמרא אומרת, עמיתך למצוות. אחד שמאמין בהשם, אחד שאומר, אני יודע שיש בורא לעולם, אני רק לא זכיתי להיות בישיבה, אני לא יודע תורה. אחד כזה צריך לפקוט עליו ולרחם עליו ולהתפלל עליו ולהביא אותו לשיעורים ולקרב אותו בכל דרך שהיא, להזמין אותו שבתות, לקנות לו תפילין אם אפשר, למסור עליו נפש. הוא בא אומר לך, אני מאמין בהשם, אני אוהב את הדת, אבל אני לא יודע כלום. אחד כזה צריך להתפלל שיחזור בתשובה, ודאי. אחד שמארגן פה מאומות נגד התורה, נגד השם, לסגור ישיבות, לשרוף אותם. אחד כזה צריך להתפלל עליו. אחד כזה נאמר עליו, בעבוד רשעים רינה.
אומר הרב, ביום שהקדוש ברוך הוא ינקה את העולם מכל הרוע וכל הרשעים וכל אלה שמוזכרים בתורה עכשיו, פרשת כי תבוא, כי תצא, עוד מעט אנחנו מגיעים לקללות, 98 קללות מפחידות, פחד מוות, תקראו שם כתוב. אנשים פוחדים לעלות על יד שישי, נותנים את זה לבעל קורא, הוא מסכן, הוא כבר עומד שם. יאללה, תקרא אתה, אתה באמת צריך לקרוא. אני פעם אמרתי, במקום לפחד מהעבירות שמביאות את הכללות האלה, פוחדים מלקרוא אותן. מהקריאה אתה פוחד? תפחד מלעשות את הדברים שכתובים פה, שעליהם הכללות האלה מגיעות לבית שלך, טיפש. מזה אף אחד לא פוחד. ממה הם פוחדים? אל תיתן לי מזל רע. מה אתה נותן לי על היד שישי? אני הייתי פעם איזה מניין שזה עם הארץ קנה למישהו את על יד שישי. למה? כל שבת על יד שישי פי 10 משאר העליות. זה העלייה הכי חשובה, תיקון היסוד. אז כל שבת אומרים 500, 600, 700 דולר, 1000 דולר. פתאום באותה שבת חי. דממה, גבי, חי. דממה. פתאום העם הארץ הזה אומר, 26, צולט, נמכר, מחבט, פלוני, כולם מסתכלים. אז אמרו, אל תפחד, אתה צריך לפחד מהעבירות, לא מהכללות. לקרוא את זה בתורה, אדרבה, זה מעלה גדולה. אין מה לפחד מעל יד שישי. להפך, כל דבר שמזעזע אותך, גורם לך פחד, מרתיע אותך מלעשות עבירות, שאתה רואה מה יהיה הסוף שלך אם תעשה את מה שכתוב פה, זה מעלה ענקית, ענקית בעיני השם. שם אוהב אנשי אמת, שכתוב ויראת מאלוקיך, הם רוצים לשמוע על הפחד שיש בתורה. תפחיד אותי, כבוד הרב. תגיד לי את האמת, אני רוצה לפחד. זה כבוד גדול לפחד מהקדוש ברוך הוא, לא כמו כל המטומטמים האלה היום שדורשים, שצריכים באהבה והכל בנועם, דרכי הדרכי נועם. חצי תורה זה הפחדות ועונשים. מה אתה ממציא לנו תורה חדשה? דרכי הדרכי נועם, הכוונה אל תהיה מתלהם, אל תהיה כעסן, אל תהיה אגרסיבי, תפחית את האנשים, אז הם לא ירצו, יגידו שאתה אגרסיבי, אנחנו לא רוצים להיות דתיים. בן אדם הזה חמום מוח. זה נקרא דרכי הדרכי נועם. אבל דרכי הדרכי נועם זה לא אומר שלא תגיד לרשע מחלל שבת מות יומת, כתוב בתורה. אז מה אתה רוצה להגיד, שהשם הוא לא נועם? הוא לא דרכי נועם. אתה מערר על הקדוש ברוך הוא. אם השם כותב את זה בתורה, זה דרכי נועם. אפשר גם להגיד לאדם בדרכי נועם שהוא חולה ועומד למות עוד שבוע, וצריכים ניתוח דחוף מחר בבוקר. לא צריכים לצעוק עליו, מטומטם, אתה הולך למות. מהר תבוא לבית חולים מחר, אם לא, אני לא יודע מה אני אעשה לך. טוב, זה לא דרכי נועם. אדוני, אני מצטער, מצבך חמור. אתה עומד למות עוד שבוע, יש לנו פה ניתוח, צריכים לחתוך, לקרות, מורידים לך רגל, מורידים לך, אבל מצילים את חייך. אתה צריך לעבור תקופה קשה עד שתחזור למותיו. בנועם, אבל אמת. זה הבעיה היום, כולם מחפשים קיצורי דרך. שיסבנו אותם. מצבך טוב, אל תדאג, השם אוהב אותך. למה אתה משקר? מה אומר הרמב״ם בהלכות תשובה? למדתם הלכות תשובה, לא? אלול. חייבים לדעת הרמב״ם הלכות תשובה, חייב כל יהודי לדעת בעל פה מילה במילה. כל החיים עומדים על הפרק הזה. מה אומר הרמב״ם? פרק זין על החז זין. מה אומר שם? אמש. לפני שהוא חזר בתשובה, היה סנוי, מרוחק, משוקץ ותועבה. ארבע דברים הכי גרועים שאפשר להגיד על בן אדם. תגיד, אתה אוהב אותי? אתה בעיניי שקץ, לא יכול לראות את הפרצוף שלך, מרוחק, סנוי, שונא אותך, לא יכול לראות אותך, ותועבה. אני תועבה? כן, אתה תועבה בעיניי. אתה שקץ, תולעת יותר טובה ממך. אני לא יכול להסתכל עליך. מי מדבר פה? מי מדבר פה? הקדוש ברוך הוא. מאיפה הרמב״ם מביא את זה? מה הוא ממציא דברים? יש מאות פסוקים שמסבירים את הדברים האלה.
תואבת השם כל גבל לב, יש המון פסוקים. ארבע דברים נוראים. כבוד הרב, אבל הרב ההוא אמר לי שהשם אוהב אותי, למרות שאני גיי עם איזה דגל מטופש בתל אביב, ככה בלי בגדים, התבחל חרדים, אבל השם אוהב אותי. אתם חרדים, אתכם הוא שונא. אותי הוא אוהב, אמר לי הרב ההוא, ההוא עם הזקן. דמיונות, דמיונות. רמב״ם פוסק להלכה, רמב״ם זה לא איזה דברי אגדה, זה פסק הלכה. אתה לא שומר שבת, אתה לא שומר מצוות, אתה לא אוכל כשר, אתה לא לומד תורה, אתה שנוי, משוקץ, מרוחק ותועבה. וכל מי שחולק על זה רשע וכופר. לא משנה מי הוא, לא מעניין אותי, אל תגידו לי שמות. לא אכפת לי מי הוא. מי שבא אומר הפוך מהרמב״ם, שפוסק בהלכות תשובה מה השם חושב על הרשעים, ואומר אחרת, חולק על הקדוש ברוך הוא. מי היה לו אומץ? אם הרמב״ם היה עכשיו קם לתחייה, מישהו היה מעיז להגיד מילה אחרת ממנו? כולם היו אילמים כמו דגים. עכשיו הם גיבורים שהרמב״ם לא יכול לבוא ולהכחיש אותם. אז פה אחד פתאום בא, נותן לנו דרשה, אל תדאג, השם אוהב אותך. בטח, שישאר ככה עד יום מותו. מה יש לו להשתנות? אם השם אוהב אותו בתור גי, מחלל שבת, גנב, למה שישתנה? אומרים לו שהשם אוהב אותו. איזה יופי, יעשה מה שבא לי והשם אוהב אותי, איזה עסקה, עסקת חיים. נפלא. ואחר כך, והיום הוא אהוב ורצוי וקרוב וידיד. כל התהפך 180 מעלות. זאת אומרת, מה היה אתמול? הוא לא יכל להסתכל על הפרצוף שלך. והגדלות של הקדוש ברוך הוא, שלמרות שהוא מתאהב אותך ושונא אותך ואתה משוקץ בעיניו, הוא מעיף אותך, לא רוצה להסתכל עליך, הוא מביא לך עדיין חמצן לחיות וכסף בביזנס ואישה להתחתן וילדים, נולד לך תינוק, תינוקת, אתה מגדף אותו, אתה מורד בו והוא נותן לך חמצן שיהיה לך כוח. אתה לוקח את הכסף ושם פרסומות נגד החרדים והוא מביא לך עוד כסף. אתה נוסע באוטו בשבת והוא נותן לך כסף לקנות את האוטו הכי יפה והכי יקר. היית חושב, הנה ראייה שהשם מבסוט ממני. מאז שנהייתי כופר, רק הולך לי, הביזנס is booming, תראה איזה יופי. מיליונים זורמים. להישם דם הדעת. רגע לפני, אתה מקבל קצת כוח, מעמד, כבוד, אתה שולט, אתה יושב בבגץ, מתחנפים אליך כל הצבועים, כבוד השופט. עוד מעט תראה את השופט הזה תלוי על הגרדום שם ואוכלים אותו התולעים. הרי כתוב, כי תולעתם לא תמות ואשם לא תכבה. כל המחללי שבת, כל הגזלנים, כתוב שמושיבים אותם, קושרים אותם והתולעים אוכלים אותם וזה כאבי מוות. כמו שדוקרים אותך עם סיכת ביטחון, אוכלים לו את הבשר, רימה ותולעה, כי תולעתם לא תמות, בגיהנום יש מקום, התולעים האלה אף פעם לא מתות, 1,000 שנה, 2,000 שנה, כל היום אוכלים אותו והוא צורח, והאש של הגיהנום לא תכבה. מי ששמר שבת והיה רשע, אבל שמר שבת, בשבת אין לו אש בגיהנום, מוציאים אותו לנוח ליום אחד. כבר 14% הנחה. 7 ימים בשבוע, שבת אין לך אש. זה כבר 14, לכן אלה שממהרים להוציא את שבת, אין טיפשים יותר מהם. מה אתה ממהר? תמשוך את השבת, רבנו תם, עוד 40 דקות. זה עוד ישתלם לך בגדול. שאתה תראה את המודרניים, איך מכניסים אותם 25-30 דקות, אחרי שקיעה ישר חזרה לתנור, ואומרים, אתה יש לך עוד 40 דקות. תירגע. אז תגיד, וואו, איך לא, איזה מזל ששמעתי לרב לשמור רבנו תם. האמת, באמריקה מי שלא שומר רבנו תם, כמעט בוודאות מחלל שבת. אני לא רוצה להגיד ודאי, בגלל שיש פוסקים שהתירו לו, לכן אני שותק. גדולי תורה, אבל במציאות מסתכלים 60 דקות אחרי שקיעה בשמיים, שמיים עדיין קצת כחולים. פה בארץ, אחרי 27 דקות, חושך גמור. פה זה פחות קריטי.
מי שלא שומר רבנו תם, קשה להגיד עליו שהוא ספק מחלל שבת. בגלל שבאמת, חצי שעה אחרי שקיעה חושך גמור בשמיים. אף אחד לא יחשוב חצי שעה אחרי שקיעה שעדיין יום. אף על פי שאני רוצה לחדש לכם שמרן הבית יוסף פוסק להלכה שהיום מסתיים לפי שיטת רבנו תם. ומרן חי פה בצפת. זאת אומרת, בעיניים הוא ראה שחצי שעה אחרי שקיעה חושך. ואף על כפי כן הוא פסק 72 דקות. למה? אולי כדי להקל עם כל אלה שיהיו בגיהנום, יהיה להם עכשיו הזדמנות עוד 40 דקות מנוחה. לא יודע. או שהלכה זה הלכה ולא מתחשבים במציאות עכשיו. ככה נפסק, ככה פסק רבנו תם, ככה אני פוסק, נגמר. אבל זו המציאות רבותיי. אין נקמות השם, אין נקמות אופי. אנחנו צריכים סבלנות, אין מה לעשות. על אלה שהם תמימים, על אלה שהם רשעים, אבל לא ממש במזיד, כי הם באמת לא יודעים, צריך להתפלל, למסור עליהם נפש, חלק להם דיסקים, חלק להם USB, חלק להם ספרים, מה שאתה רק יכול, תזמין אותם לשיעורים, תקרב אותם, תציע להם ללמוד חצי שעה ביום, שלח להם קישורים לדרשות שמחזירות בתשובה. חייבים, הוכיח תוכיח, הם מסכנים, הרבה מהם תינוקות שנשבו. אבל אלה, הערב רב, שכל המהות שלהם זה רק להילחם בדת, שום דבר אחר לא מעניין אותם. על זה הם אוסרים את הנפש. תראה אותם בתל אביב, מה הם עושים. על אלה הם לא עמיתיך. אלה כתוב שאסור אפילו להחזיר להם עבדה. אם אתה מוצא עבדה, אסור להשיב להם עבדה. הם לא נכרעים עמיתיך. מה שכתוב, ואהבת לרעך כמוך, אך ורק רעך למצוות. ראיתי זה ליצן אחד, הזמין אותו לאיזה תוכנית של איזה צ'ח-צ'ח אחד שהיה שחקן כדורגל, חלאת המין האנושי. והחלאה הזאת, רק מסתכל בפרצוף שלו, אני מתאפק לא להקיא. זה אדם וולגרי עם המידות הכי מושחתות בכדור הארץ, שידע לשחק כדורגל. אומרים שהיה שחקן טוב מאוד. טוב, האדם שיודע לבעוט בחתיכת סמרטוט ויש לו כישרון בזה, פתאום נהפך למאן דאמר, פילוסוף, הוגה הדור. במדינה של טיפשים לוקחים ליצן כזה ושמים אותו בתוכנית שיגיד את דעתו. הוא ועם הארץ לקרוא עברית הוא לא יודע, והוא כבר יש לו דעות בתורה, חז"ל, למה צריכים לשמור, והביאו לו איזה ליצן אחד עם השקפה עקומה, רקובה, לא יודע מה, חושב את עצמו איזה מקובל, זוהר, תלמיד של הרב אשלג. כל מה שהליצן הזה אמר, הכל נגד ההלכה. הכל. ואהבת לרעך כמוך. מה זה ואהבת לרעך? אסור לאהוב כאלה רשעים. מי שאוהב כזה רשע, שונא את השם. מי שאוהב אחד שיורק על הקדוש ברוך הוא, אחד שקורא להרוג חרדים, אחד שקורא לזרוך אותם למזבלה, מי שאוהב כזה בן אדם, זה ראיה שהוא שונא את השם. כי ברגע שהשם אומר לאהוב את התורה, לאהוב את לומדי התורה, לאהוב את שומרי המצוות, ואתה שונא אותם, אתה שונא את השם. אתה לא מסכים איתו, אתה לא רוצה לעשות מה שהוא אומר. אחד שיורק על אבא שלך ואתה רץ לחבק אותו, סימן שאתה שונא את אבא שלך. אם מישהו יירק על אבא שלך פה בשכונה ביבנה, אתה תרוץ לחבק אותו? אם כן, כל השכונה יודעת שאתה לא יותר טוב ממנו. אבל אם אתה כועס ומתרחק ממנו, שואלים אותך שכנים, למה אתה מתרחק מאותו אדם? איך אני יכול להסתכל עליו? הוא יורק כל רגע על אבא שלי. עושה צחוק מהדת, עושה צחוק מהרבנים, בכוונה מחטיא את הרבים. אחד כזה מותר להסתכל בפרצוף שלו? אלה לא נכללים בחיוב ואהבת לרעך כמוך. מי שמכם לא יודע את זה, זה חמור מאוד. כי הייתם כבר מזמן צריכים לדעת את זה, תקראו באורחות צדיקים, פרק 24, שער החנופה. שם מסבירים לך בדיוק את מי צריכים לאהוב, את מי אסור לאהוב. כמו שיש מצווה לאהוב יהודי שומר מצוות, אפילו כשהוא חוטא לפעמים, אבל יש לו חזקה של שומר מצוות, צריך לאהוב אותו, לעזור לו, לחזק אותו, כל מה שצריך. יש איסור חמור לא לאהוב את הרשעים. מי שאוהב רשעים מורד בקדוש ברוך הוא. אני יודע שאני מבלבל הרבה ממכם, כי אתם שמעתם דברים אחרים,
אבל בבקשה, תביאו לי מישהו שאומר אחרת, שהוא יביא את הראיות שלו ואני אביא את הראיות שלי. בבקשה. לא משנה מי זה. כל מה שאני אומר לכם זה עם מקורות. ככה אומר הרמב״ם, ככה אומר החפץ חיים. חפץ חיים, המאסטר של הלשון הרע. רבנו יונה, שערי תשובה, המאסטר של הלשון הרע. כל ההלכות לשון הרע, ממי למדנו? רבנו יונה וחפץ חיים. חפץ חיים אומר לך מפורש שיש אנשים שאסור לאהוב אותם. מביא לך רשימה, את מי אסור לאהוב. יש, חפץ חיים אומר לך שמותר לדבר לשון הרע על מחללי שבת, בפרסיה. מה אתה רוצה יותר מזה? הוא שכל כך היה זהיר בלשונו, לא להגיד מילה רעה על יהודי. פחד פחדים, היית מכניס לו אקדח לראש, אולי אומר מילה רעה על יהודי. על איזה יהודי? יהודי שאוהב את השם, יהודי שמאמין בהשם. אמנם הוא עושה טעויות, כולנו חוטאים, כולנו עושים טעויות. אבל בקו, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה את השם, אני רוצה ללמוד, אני רוצה להיות דתי. רק מה, אני לוזר, נכשל, תאוות, נפילות, עצלות. קשה לי ללמוד, לא מרוכז, בסדר. אבל זה אחד כזה, צריכים לאהוב אותו. להפך, לרחם על מצבו. אבל לא אלה, מה? את אלה שבכנסת שעושים כל מיני גזרות נגד הישיבות, אלה הרומאים והיוונים של דורנו, מה לאהוב אותם? חוגגים חנוכה נגדם. הקטע הכי מצחיק שהרשעים האלה רק חג אחד חוגגים. איזה? חנוכה. מסוגניות, מדליקים מנורה שעשה ניסים לאבותינו. לפני דקה אמרת שאתה לא מאמין באלוקים, אין כזה דבר. בא מדליק חנוכיה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. למי הוא עשה את הניסים? לאנשים שהם ההפך ממך. אנשים כמוך הם מתייבנים, הם נהיו יוונים, הנס היה נגדם, טיפש. מה אתה מדליק חנוכיה? חנוכיה זה הסמל לזה שהקדוש ברוך הוא קבר אותך. אין שכל, איך אומרים החילונים, אין שכל, אין דאגות. שאין שכל, מבינים מה המצב. שאין שכל, ילד קטן בן 3, אין לו שכל, עוד ילד. שלא עלינו עכשיו הודיעו להורים שלו שהוא קיבל את המחלה והוא צריך טיפולים קשים, אולי הוא לא ישרוד. הוא מסתובב במסדרון של הבית חולים עם זה כדור, צוחק, שר, שחק, מתגלגל על הרצפה. ומי בוכה? ההורים. אבל למה הוא לא בוכה? כי הוא אין לו שכל, הוא לא מבין מה מצבו. אחינו ואחיותינו אין להם שכל, הם לא למדו תורה, הם לא יודעים מה מצבם. לכן, אותם חיוב יש לקרב, למסור עליהם נפש. אדרבה, מי שיכול להציל אחרים ומתעלם, זה בעיה חמורה מאוד, כי כתוב, הוכח, תוכח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. תיזהר שהחטאים שלו לא ייכנסו לך לחשבון, כי יכולת להציל אותו מתביעה והמשכת ללכת. הדם שלו על הידיים שלך, ככה שם אומר. אבל אלה רק מי שנכלל בעמיתך. אני בפעם הראשונה שלמדתי את זה לפני איזה 20 ומשהו שנה, אני בהתחלה חשבתי גם שצריכים לאהוב כל יהודי. כי כל הזמן שמעתי כל מיני דרשנים למיניהם אומרים את זה. עד שפעם אחת שאלתי את הרב שלי, שהוא גדול עולם ענק בתורה, שאלתי אותו, תגיד, אם ככה הוכח תוכח את עמיתך, אז היינו צריכים לעמוד בשבת בכבישים. באיילון, בכביש בגין בירושלים, ברחובות, כל השומרי שבת היו צריכים לעמוד ולצעוק, שבת, זה יותר גרוע מרצח, מה אתם עושים? לצרוח, לפקוט, להפגין כל השבת. מה אנחנו יושבים ואוכלים ומבלים חמים? אז הוא אמר לי, לא, אין שום חיוב להוכיח אותם. החיוב הוא רק ריחה, ריחה למצוות. אחד שאומר, אני מאמין בהשם, שומר חלק מהמצוות. אז על משהו לא בסדר, חייבים להוכיח אותו. אחד שפרק לגמרי עול, לא אכפת לו, מחלל שלל פרסיה, עושה את כל האוכל טריפות, אין לו שום עניין, מזבזת את הדעת. אין שום חיוב להוכיח אותו. עליו נאמר, על איתנו לרשע וימות. תכניס לו עוד חזיר בלוע, שימות כמה שיותר מהר. באבנות שלו. ככה כתוב, ואתה באבונך תמות. ככה כתוב בנביא חזקאל, אבונות ממיתים. פעם אני ראיתי זה אחד אומר, אל תעבור בשבת את הכביש, יש חילונים, הם נוסעים.
אז איזו תקופה אמרתי, כן, נכון, כי כשאתה עובר, הוא צריך ללחוץ על הברקס, אז אתה מוסיף לו עוד חילול שבת. כי אם לא היה לוחץ על הברקס, אז זה רק הנסיעה. עכשיו שגם לחץ על הברקס, זה כאילו שהדליק עוד אור. עוד עבירה. אז ככה לאיזושהי תקופה, הקפדתי לא לחצות בזמן שבאים מכוניות, כי אני יודע אם ילחצו על הברקס, אפילו שהוא רחוק, הוא יעיד. עד שראיתי איזה תלמיד חכם גדול, רואה אותו מתקרב, בכוונה הוא נכנס. מתחיל לחצות. שאלתי אותו על זה, תגיד, זה לא מחטיא, מחטיא את הבן אדם, נכון שהוא כבר חוטא, אבל למה לא הוסיף לו עוד אבונות? בסופו של דבר על כל אבון משלמים. אומר לי, אדרבה, ככה צריך לעשות. על איתנו לרשע וימות. אתם רואים, רבותיי, ושלא יודע תורה, מי שרק יודע חלק, חלקים, אז הוא מבולבל. לפעמים חצי תלמיד חכם יותר גרוע מעם הארץ. עם הארץ יודע, אני לא יודע כלום. לכן אני שואל את הרב שלי הכל, עשה לך רב וצא מהספק. אחד שיודע פה ושם, יודע חלקים, אז הוא כבר חושב, אני איזה גדול הדור. והוא כבר נהיה פוסק. הוא כבר יודע, הוא כבר חייבים לאוף כל יהודי. מה אתה ממציא לנו הלכות? אם השם היה רוצה ככה, הוא היה אומר את זה. לכן כתוב רעך, לכן כתוב אחיך. רק מי שנחשב שומר מצוות. מה שכתוב כל ישראל ערבים זה לזה, זה רק אלה ששומרים מצוות. ומה שכתוב כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, יש במשפט הזה המשך. מה אתה מסלף? ועמך כולם צדיקים ולעולם ירשו ארץ. ההמשך, ואלה שאין להם חלק לעולם הבא, ורשימה שלמה של רשעים. וזה אלה שמסתובבים פה ברחובות, בשבתות. כולם בקטגוריה האלה שאין להם חלק לעולם הבא. נכון שלפעמים כואב הלב, יכול להיות שזה בן דוד שלך, אח שלך, הורים שלך, אני יודע, כל אחד והקרובים שלו, נכון? ודאי שאנחנו לא רוצים שיהיה להם רע, ודאי שנצטער אם הם ינשו על מעשיהם. אבל צריכים לדעת מהי האמת. באמת לא מערבבים רגשות. שופט, דיין, אסור לו לרחם על העני, התורה אומרת. חייב לפסוק, אני לא משלם שכר דירה 6 חודשים. עשיר יש לו 100 בניינים. מה זה בשבילו עכשיו איזה 5,000 דולר שחייבים לו שכר דירה? תן לעני מנוחה מסכן, מה אתה רוצה שהוא יגור עם הילדים שלו ברחוב? בפארק, איפה הוא ישן? התורה מזהירה את הדיין שאסור לרחם על העני בדין. ולכן אתם יודעים מה עושים? מלבישים את העשיר ואת העני באותם בגדים שהם נכנסים לדין, שהדיין לא ידע מי עשיר ומי עני. בהרבה מקרים. אלא מה? במקרה הזה כן יודעים, כי יודעים מי הבעל הבית ומי הדייר. והבעל הבית אומר, הוא לא משלם לי שכר דירה שנה כבר. אתה חייב לצאת מהדירה. ואיפה אני אלך? אנחנו כבר נפנה אותך ללשכת הסעד. בינתיים אתה חייב את הכסף, אתה חייב לפנות היום את הדירה. כי ככה השיר רוצה, וזה נכס שלו. איי, מה עם הרחמים? אין מרחמים בדין. אין. צריך לפסוק אמת. עכשיו, אם הדיין הזה הוא כזה צדיק והוא כל כך מרחם על העני, שיוציא איזה 10,000 שקל מהמעשר שלו וייתן לעני אחרי הדיון. הייתי חייב לפסוק נגדך, כי זו האמת. עכשיו אני רואה את מצבך, צר לי עליך, הנה כך עזרה לחג. או תפנה אותו להשאיר, הנה כך מספר טלפון, תקשר אליו, תגיד שאני שלחתי אותך, הוא יעזור לך. זה דיין, מצד אחד פוסק מה שהתורה מחייבת, מצד שני, כואב לו הלב על המסכן. אז הוא לא הולך ויושן וטוב לו. כואב לו, אז הוא מנסה לעזור לו. אבל בדין אסור לרחם עליו. אותו דבר אנחנו, קרובים שלנו, חברים, שכנים, אחים, צריכים לעשות מה שהתורה אומרת. אנחנו לא מאחלים להם רע. נשמח מאוד אם יחזרו בתשובה. נעשה מאמץ להחזיר אותם בתשובה. הם ימשיכו ללגלג ולעשות צחוק ואני יודע מה, כל השיטות האלה שהם בסופו של דבר זה יהיה באוכרם. אבל אנחנו את שלנו עשינו. זה מה שכתוב בנביא. אתה כי הזהרת רשע ולא שב מחטאיו, הוא בעוונו ימות ואתה את נפשך הצלת. פסוק מפורש. אם לא היית מוכיח אותו, אתה נופל יחד איתו בגיהנום. לא הצלת את נפשך, כי ראית אותו תובע והתעלמת. אבל שבאת והזהרת, והוא ממשיך לצפצף ולעשות, אתה ניצלת. כואב עליו שהוא תובע. לפחות את
אתה ניצלת. דרך אגב, שתדעו, ובזה סיימנו, אם אתה מתאמץ על יהודי להחזיר אותו בתשובה, ובסוף הוא לא חזר בתשובה, ונפטר, ואין לו עולם הבא, מי מקבל את החלק שלו לעולם הבא? אתה. זה מה שאני אומר, לפעמים באים אליי אנשים, אומרים, כבוד הרב, אני כל כך מתאמץ להחזיר את החברים שלי בתשובה, אחד לא הצלחתי. כולם עושים ממני צחוק, אולי יש כאלה עושים אפילו בדווקא עוד יותר גרוע. אני כבר מיואש. אני לא טוב בזה. מה אני אומר להם? מי אמר לך שאתה צריך לדבר בעצמך? תן להם דיסקים, תן להם, כך תקרא, כך תשמע את הדיסק הזה. ישמעו, ישמעו, לא ישמעו בעיה שלהם. אל תכנס סתם לוויכוחים, להפך, זה יכול להחליש אותך. אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך ולנחם אותך. גם אלה שצחקו עליך, ואלה שדיברת איתם ולא השתנו בכלום, לא הפסדת. א', אתה מקבל שכר על ההשתדלות. מי שרצה לעשות מצווה ונאנס, מעלה אני עליו, כאילו עשה. אז אתה מקבל שכר מלא על המצווה, על ההשתדלות, על הזמן, על הלפום צערה אגרה. תוצאות אין, הוא נשאר רשע, אבל החלק שלו חייב ללכת למישהו, לא הולך לפח. מי ראוי לקבל את זה? זה שישתדל שהחלק הזה לא ילך לעזאזל. עכשיו שהוא לא מוכן, אז אתה תקבל את החלק שלו. אז יש לך כבר שני חלקים עכשיו. במקום בית אחד, קיבלת עוד בית, ואם ניסית עם 100 ולא חזרו, 100 חלקים. ואם זה 1,000, אז 1,000 חלקים. ואם שומעים אותך 100,000 אנשים, ו-80,000 מהם נפטרו מחללי שבת, לא השתנו, נהיה לך 80,000 חלקים. בעולם הבא תבין שזה ישתלם לך מאוד. אם הוא יחזור בתשובה, יותר טוב לך. כי כל המצוות שלו והילדים שלו והנכדים שלו, הכל יבוא לך לחשבון עד סוף כל הדורות. אבל אם לא, לפחות קיבלת את החלק שלו. אז אי אפשר בחיים להפסיד מרצון השם. אי רצון שאנחנו נזכה להתחזק בלימוד, במוסר, ביראת שמיים, בתיקון המידות, ובעזרת השם ניכנס לדין ונצא ממנו זכאים. נזכה בעזרת השם לביאת גואל צדק במהרה בימינו, וכן ירצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות.